יותר נוטה לחשוב, ואני יכול לבסס את זה, ואני מבסס את זה בכל הניתוח שלי של הכשל, שאני קורא לזה הגן הנעלם. יש לי המון חברים בשב"כ ובכל ארגוני מודיעין, אנשים טובים. לא חילקו אותם לנצח. באיזשהו מצב, אם תרצה, אני אומר משהו חריף, רונן בר רואה את עצמו יושב עם יחיא סנוואר על קפה באיזה עולם אחר, כאילו רק עוברים את זה. אין הגדרת אויב מוחלט. מה זה אומר ברמת הזה? מלחמה תיגמר ויהיה בסדר, יאללה, זה רגעי, מלחמה היא שלב בדרך לשלום. תמיד, זה הנחת העבודה של השב"כ. בגלל זה השב"כ טעה ועדיין טועה, מאז אוסלו ולפני, בלהוציא את הטרור בפינצטה כזו, ורק שיהיה טוב ויש אוכלוסייה וכו'. הם טועים לגמרי. הם לא חשבו כמו סינואר, ובגלל זה הם כשלו. אז יש פה את עניין בעצם הבנת האויב? הבנת האויב, הרציונל של האויב, חישובי האויב, וגם המחשבה שאוטוטו יבוא שלום. אז זה גם חוסר הבנה של המזרח התיכון בכללי. בוודאי. שזה מפתיע שהשב"כ יחטא בזה. למה? שב"כ מיועד להוציא מידע מסוכנים ומנחקרים, ויזווי טרור. אתה יודע, שהיינו באים לתדריכים של השב"כ, אז נותנים לך כזה יומן, אתה מכיר את זה כזה עם סליל, כאילו עם לוגו. ואתה יודע מה, יש להם את המגן ולא ייראה, ומה כתוב בפנים? שומרים על השקט. אני אצלם לך את זה. שומרים על השקט. מי רוצה לשמור על השקט? ההפך. שקט זה רפש. שקט חופרים, שקט. שב"כ בעצם בא ואומר, אני אוריד לך את הטרור. אבל מה קורה עם הנשקים הלא רשומים במגזר הערבי? מה קורה עם רשות פלסטינית? מה קורה עם העבירות? לא מעניין אותו. שב"כ כשל בלהבין גם את התפקיד שלו בסיכול טרור. כי אם אני עכשיו עמית של הרשות הפלסטינית, אז היא לא מפעילה טרור. יא חביבי, אלה טרוריסטים. מאוסלו לא מפעילים בתוך הפתח, כי הם עמיתים. אתה מבין? יש פה כשל מאוד מאוד שורשי בהבנת קרב, בהבנת ערכי ניצחון, ובעצם בוויתור על הניצחון, ובעצם שב"כ לדעתי ראה את עצמו כאיזה גוף שמתווך ביניים את ההסכם. שכאילו מעביר את זה באופן בטוח לפלסטיני, והוא ייתן מענה אם יהיה טרור. הסיפור שלי לא טרור, הסיפור שלי לא דקירות, לא פיגועי נפץ, פיגועי חגורות נפץ, ולא טילים. הסיפור שלי אידיאולוגיה, הסיפור שלי דת, הסיפור שלי זה אסלאם, הסיפור שלי זה אינדוקטרינציה חמאסית שעוברת על כל יהודה ושומרון, ואנחנו ישנים. אוקיי, אז אני רוצה לעשות כזה זום אאוט בשביל להבין יותר לעומק את מה שאתה אומר, כי אתה אומר פה המון דברים. אז האם בעצם שאתה מדבר על הכשל של ההבנה בכללי, האם זה, איך זה יוצא בפועל בפעולות, במה שהשב"כ עשה לפני? זה גם לא רק השב"כ, הרי זה כל מערכת הביטחון כשלה בהקשר הזה. מה ראית שבעצם הוביל אותנו למחדל הזה? אז תראה, יש כמה שכבות לכישלון. יש את הכישלון כמובן של השימוש, ההתמכרות למודיעין הסיגינטי. המודיעין הלא-יומנטי. כן, הטכנולוגי, ואין מה לעשות, אנחנו בעידן טכנולוגי, והטכנולוגיה מספקת המון מענה בהרבה בעיות. זה ששני ראשי שב"כ באו מאגף מבצעים ולא באו מאגף הערבי, ואמרו לך את זה פה הרבה אנשים פה על הקורסה, זה תחילת החטא. זה לא סופו של החטא. תחילת החטא זה להגיד, אני יכול לפתור את זה בסיגינט, אני אאזין, אני זה, כי התפיסה הזו אומרת שמישהו מנוול על המחבל, אני אשלוף אותו. פה מתחיל הכשל. הכשל הוא, בשים לב להתנהלות של שב"כ באורך כל השנים, הוא שבעצם אני בהבנה שיש שם מדינת חמאס, אני מנסה לנהל את הסכסוך, או שהוא אמר לו איזה מיסקלקולציה כזה, כל הזמן הוא במין יחסים שהוא מורתע, והוא לא יודע שהוא מורתע, מנהל איתה מערכת יחסים שמטרתה היא לא להביא לשינוי הסדר הקיים, אלא מטרתה היא, אם תרצה, לשמר את האויב. לכן אני אומר שבעצם הטיפול שלנו בטרור, הכללי, כמדינה, צבא, שב"כ, פוליטיקה, מתדלק את הטרור. זה אותו דבר מה ששב"כ עשה. שב"כ בעצם התמודד עם הטרור כדי להביא לשקט, ובגלל זה הוא תמך בהוצאת פועלים. בגלל זה הוא תומך בעניין של השלום הכלכלי. בגלל זה הוא אומר כסף שעבדו בישראל. כן. אני גר ביהודה ושומרון. מי שעובד במדינת ישראל מכניס כסף, והכסף הזה בהכרח בא לטרור. מה זה טרור? זה לבנות בית שאחר כך יהיו בו מחבלים. כן. השב"כ טעה בהבנתו את האויב, כי לא היה לו אויב. אין לו אויב. מה האויב שלו? הטרור. זה לא טרור, זה לא אויב. למה אתה חוזר הרבה על המשפט הזה שבעצם טרור, זה משהו שבעצם איך שהם הוא אאוטקאם, הוא יציאה, הוא תוצאה. הוא תוצאה. האינדוקטרינציה יותר חשובה. תראה. זהו, יש פה עניין חמאס, זה לא בדיוק טרור. חמאס זה ארגון שלם שבא מתוך... אז הנה, אתה יודע את זה. אבל ששב"כ מסתכל, או צבא מסתכל, מה הוא רואה בחמאס?
מחבל. מה הוא רוצה לפרוק את המחבל? מהיכולת. אז מה השב"כ עובד? מול יכולות. בוא אספר לך סיפור, הוא לא מופיע בספר, אבל לא היה לי איתו ב-11 ספטמבר, ממש עכשיו. סליחה. אני עושה הרצאות בארצות הברית, טסתי בארצות הברית ב-11 ספטמבר. עכשיו תשמע, אנחנו דור שזוכרים את ה-11 ספטמבר, אתה יודע, זה פיגוע הטרור הכי משמעותי שהיה קיים אי פעם באנושות, שעד שמחילה לקחנו אנחנו את התואר הבעייתי הזה כמדינה שמלחמת בטרור. כן. חקרתי את זה מכל הכיוונים, את ה-11 ספטמבר, קראתי גם בדוח החקירה של הפנטגון וכו' וכו', וגם עבדתי בהבטחת מטוסים, אני יודע את כל הכשלים. טסתי באותו יום, וטסתי עם מפיק שהוא צעיר, הוא לא זוכר את זה בכלל, הוא נולד אחרי. ואז ב-11 ספטמבר טסנו מאטלנטה לניו יורק. ואתה רואה כזה, נכנס לזה תעופה, יש כזה כנף שבורה, וממוריאל, ודגל ארצות הברית, וואלה, 11 ספטמבר. עזוב שכל סידורי הביטחון בארצות הברית היום לפני טיסה, זה סיפור לא פשוט, לא מעניין אותם, אתה מאחר לטיסה, לא מאחר לטיסה, בישראל הוא יגיד לך, טוב, בוא למגנומטר, הגענו לטיסה, ואז הוא אומר לי, תגיד, אפשר יהיה לבקר בקוקפיט? אמרתי לו, נראה לך מישהו יותר לדבר לטפל ולהיכנס? אני מגיע לדייל ואני אומר לו, אני צבי מישראל, זה דודי, יש לנו יום הולדת, אפשר להיכנס לקוקפיט? מה הוא אומר לנו? דקה אני חוזר אליכם, והוא אומר, כנסו. אנחנו בקוקפיט, אני ודודי. ואנחנו רואים טייסים אמריקאים, צוחצחים מגולחים, ואני שואל אותם, אומרים, יש לכם דקה חבר'ה, תתרשמו וזה. שאלתי אותם, היצר העיתונאי לא נתן לי שאלה, אז אמרנו להם, איפה הייתם ב-11 ספטמבר? כל אחד שואל איפה הייתי באותו רגע. אז הצעיר אמר, הייתי בקורס תעופה. והמבוגר אמר, אני הייתי באוויר, אני שמעתי את ה-11 ספטמבר באוזן, יש לי שריטה. וואו, איזה מסמך עיתונאי. ואז אני שואל, חייב לשאול עוד שאלה. ואז אני אומר לשניהם, זה יכול לקרות שוב? שים לב. הצעיר אומר, never again. לעולם לא. מה המבוגר אומר? Everything is possible. הכל אפשרי. יצאנו, אז דודי שואל, למה הם ענו תשובות? אמרתי לו, מה שראית עכשיו, זו הקונספציה בהתגלמותה. אחד דיבר על יכולות, never again. פרקו לך את כל היכולות עכשיו בשדה תעופה, שיקפו לך את השעון, ואת הבקבוק מים לקחו לך, והנעליים שלך מהשובומר, ההוא שניסה פעם, משקפים את הנעליים, הפשיטו אותך, נכנסת למכונה הזו שמצלמת אותך, עשו לך מגנומטר, אין לך יכולת לחטוף את המטוס, אתה לא תחטוף אותו. מה המבוגר אמר? הכל אפשרי. למה? כי הוא יודע שטרור הוא לא רק תוצאה של לעלות עם סכין למטוס. טרור הוא תוצאה של רצון וכוונות ואידיאולוגיה. ואם הייתי רוצה, הייתי מוציא בקבוק וויסקי שהייתי בדיוטי פרי ושובר לשניהם על הראש וחוטף את המטוס. וואו. זה הסיפור. אנחנו עובדים רק מול יכולות, כי אנחנו רוצים להתעלם מהכוונות. הכוונות כתובות בקוראן, באמנת חמאס, בנאומים שלהם. מי שמתעלם מזה, פשוט מכשיר עוד ועוד ועוד טרוריסטים שיתקפו אותו. וזה הסיפור של חמאס. אלוהים שמו, זה נשמע מטורף, ובטח גם חוויה מטלטלת. ואני ממש רואה את מה שאתה מדבר עליו. סליחה שאני בא לך בקרייב הזה, אבל הדלקת אותי. שב"כ, עם הכשל הזה. אם היינו מתמכרים, אתה יודע, זה כואב לי כל כך. אם התמכרנו לסיפור הזה של המודיעין הטכנולוגי, ורק איזה משהו כמו כלל בסיסי במודיעין, תחושת בטן, משהו לא בא לי טוב, רכז, אם היה לו מוכר פיתות אחד, איזה פלסטיני בחניון שמקבל 500 שקל, ואומר לו, יש פה 100 טנדרים, תבדוק, הוא היה מעלה את זה למעלה, היו אומרים לו, תישן, הוא היה מוריד למטה, הוא אומר למגד גולני, הצדיק הזה, לתומר שטיינברג, ששרד את השביעי לאוקטובר, ואחר כך באיזה, אתה יודע, הכניס לו לאיזה בית, כמו שמכניסים את רובם ליפול בבתים האלה, היה אומר לו, אחי, בוא נקום קורנות עם שחר, עזוב, לא קולטים אותנו למעלה, בוא אנחנו נקום, מקסימום נעשה שנץ. בצהריים ניתן לחיילים. אם זה היה קורה, 60% מהשביעי לאוקטובר היה נמנע. אם היה לנו קורנות עם שחר. למה זה לא קרה? כי עיקרו מאנשי המודיעין את תחושות הבטר, הם כבר לא חיים ערבים, הם חיים מכשירים. אז כשאתה, בעצם, הספר שלך קוראים לו, הרי אמרתי לכם. אמרתי לך. אז עכשיו בעצם, אם אתה עכשיו היית יכול להגיד, מה שאתה רוצה כביכול בעתיד להגיד, עכשיו אמרתי לכם, לאנשים שהיום מטפלים, כי לא נראה שהשתנה שם בעצם הלך הרוח מלפני השביעי לעשירי. אמירה מאוד רווחת, שאני גם יכולים לקבל הרבה, שבעצם המערכת הביטחון עד היום נמצאת בשישי לעשירי. אני מסכים עם זה, ואני אגיד לך, יש לזה שני רבדים, רובד אולי נפשי של גאווה וחוסר יכולת לעשות תשובה, להכות על חטא. תראה את מכתב ההתפטרות, או מה שהוא כתב, רונן בר, כן. אחד שלא יכול להודות בטעות. לא יכול להודות בטעות. עכשיו שוב, הוא ראש של מערכת של אנשים שבאים לעבודה ונותנים את מיטב ימיהם ושעותיהם לביטחון ישראל. הבעיה היא בציח, בכוונה, שבאמת השב"כ לא ראה בפלסטינים אויב.
הוא לא רע, הוא רע בהם בעיות קטנות, פתירות. וזה לא פתיר. ואני אגיד לך, אם שאלת אם לחזור עכשיו, לא רק שהקונספציה נמשכת, גם יש לנו זירות שדורשות עכשיו עבודה, וזה לא קורה. יהודה ושומרון, ערביי ישראל. יש לנו 500,000 כלי נשק בתחומי ערביי ישראל. אחי, זה מטורף. אתה נולדת בכוכב יאיר, נכון? ליד, במושב. ליד, במושב. נכון. אתה מבין שהיום, הנה, שמעת את ראש פיקוד העורף, אלוף פיקוד העורף, הוא אומר, בת חפר יותר מסוכן מהעוטף. כן. מה? בת חפר יותר מסוכן מהעוטף? כן. כי אתם לא מבינים מה קרה שם. שם יש שקט כביכול. בסדר, פיגוע, הורגים פה מתנחל, שם מתנחל. נסבל, טעות. הקונספציה ביהודה ושומרון, ואני אומר לך בתור מי שגר ביהודה ושומרון, גר בגוש עציון, אמנם, שזה הכי... ואני רואה את זה לנגד עיניי, איך הקצינים באים לשם, והם מפורמטים בלחשוב על מרקם חיים לפלסטינים. חבר'ה, יש פה אוכלוסייה, שזה היה תלוי ב7 לאוקטובר פה. ואנחנו לא קולטים את זה, פותחים חסמים ויש פיגועים, הם לא מקשרים. לא מקשרים בין פיגוע לחסם. רגע, אני רוצה לעשות הבדלה בין כמה דברים שאתה מדבר עליהם, כי א', בנוגע למה שאתה אמרת עכשיו, פעם שעברה שדיברנו, אתה אמרת לי משפט שנשאר איתי המון, שזה, קודם כל אמרת לי, אתם פה בתל אביב זה נוער גבוהות באותה מידה, זאת אומרת, אתם פשוט יושבים על גבעה מסוג אחר. ברור. ושבעצם... אתה יושב על תל רביע, כן. והוא יושב על גבעה לא מיושבת. כן, ואתה אומר בעצם, אנחנו אבל ההבדל, אנחנו מוכנים. לנו יש נשק, אנחנו יודעים להיערך נכון, מתנחלים יודעים שזה יכול לקרות, אגב, זה יכול לקרות בכביש. כן. אני רואה סרטונים שפלסטינים עושים שהם נכנסים לנתיב, עוברים פס לבן ורוצים לתת ליהודי סתם ליפול לתהום. אני יודע שזה קיים. כן. אז זה הכלל הראשון בקרב, אני יודע מה מופעל נגדי. פה לא יודעים. אז זהו, אז העניין הזה של הכוונות, ושגם אמרת... והיכולות, ההבדל והעניין עם הפלסטינים, שזה עוד חוסר הבנה, אבל נראה לי שהמרכיב העיקרי, וזה מה שאני רוצה להבין ממך, הוא בכלל הבנת האסלאם בכללי. לא יודעים ערבית. נכון. לפני פלסטינים, לפני שלום, לפני ישראל, לא ישראל. ברור. עניין איפה אתה נמצא, מה השכונה הזאת בכלל? נכון, זה המזרח. זה הבנת שבט, זה הבנת תרבות, זה הבנת כללים. יש כללים. תראה, אני חי תסכול מאז 7 לאוקטובר, ובאמת הוצאתי את שני הספרים האלה, ותראה, מדהים לראות את הספר הראשון שהוצאתי, זה ספר ילדים. זה קומיקס. קראו לי, מה, אתה עושה קומיקס על המלחמה? כן, הנה, עכשיו היה משט לגרטה השוודית עם הסנדוויץ' והזה. אני החדרתי בחורה שוודית את השתולה, עשיתי סדרה שתולה, היא חדרה למשטים והיא מספרת שחמאס מפעיל את כל המשטים האלה בעזרת משוטים אירופים טיפשים, והיא הביאה את הידיעה שחמאס הולך לבוא לגדר. היא הביאה את זה. זה סיפור בלשי לילדים שקרה באמת, שכל אחד עם קצת חושים יכול להבין את המזרח, זה לא כזה מסובך. כן, אתה בעצם לא סתם פונה לילדים, כי אתה אומר זה מתחיל שם. ברור, זה חינוך. חייבים. אנחנו כבר דור, אתה יודע, לשנות לנו חשיבה, זה לוקח 1,000 פודקאסטים ומלא אולפנים, וגם בסוף זה לא קורה. כן. בוודאי, זה קודם כל חינוך לערבית, לתרבות שבט, להכרה שהמערב הכל יכול, יש לו בליינד ספוט, יש לו שטח מת בהבנת המזרח. ואיפה זה מתחיל? בלימודים. אותי שלחו ללמוד בתיכון צרפתית. אחי, בחייאת. הגעתי לשגרירות הישראלית בפריז בתור מאבטח, ומה מדברים איתי ברחוב שם? ערבית. מה, בעודי סן ג'רמן, פריז, איך חגגו? כן. שרפו שכונות בערבית. אף אחד לא הסביר לי שזו שפת השכונה. שדרך השפה אתה מגלה תרבות, אתה מגלה תרבות שבט, אתה מגלה תרבות שיש לה חוקים וכללים משלה, שלא סיפרו לך על זה, והם פועלים לפי זה, והכי חשוב, בתור דמוקרטיה אתה לא מבין שיש התנגשות. אתה לא מבין שיש מלחמה. אתה אומר, זה ריגי, זה קטן, זה יבוא שקט. תחשוב שתקח את מלון פארק, אירוע הפיגוע בלב לסדר במרץ 2002. נהרגו לנו 30 יהודים, נרצחו בליל הסדר הזה. באותו חודש היה לנו מעל 130 הרוגים. מה אמרנו? בסדר, אתה יודע, הרשות תפסה קריזה הלו, יש לך 130 הרוגים מטרור, איך אתה יכול לפענח את זה? חוץ ממלחמה, עשינו את חומת מגן, נרגענו. אם אתה לא מנצח טרור, הוא יופיע במערכה הבאה. זה הסיבה שאני טוען גם ש-67 לא היה ניצחון. לא ניצחת ב-67. היה ניצחון צבאי, אבל הוא לא תוחזק. אז אני רוצה, אתה הרבה ממה שאתה מדבר עליו לאחרונה... תרבות, אסלאם, דת והבנה. כן, הרבה ממה שאתה מדבר עליו לאחרונה זה ניצחון, למה באמת אי אפשר לנצח, ואני רוצה שנגיע לזה. אני רוצה אבל להחזיר אותך רגע לפני זה, לשב"כ ולרונן בר ונדב ארגמן, אני מניח שדיברת על שניהם. כשאתה מסתכל עליהם ועל הניהול של השב"כ, וגם הבכירים הכללים, האחרים, איפה המקום הזה שבו הם לא מבינים את המזרח התיכון, את ההקשר הזה של ההתמכרות לשקט, מאיפה זה מתחיל, מאיפה זה נובע,
והאם זה בר תיקון בכלל? בר תיקון בטוח לדור הבא. אני לא יודע בדור הזה, יכול להיות שאנשים יחזו בקרנות המזבח, אני אתחיל בסוף. כן. תראה, זה עניין דורי, זה לא עניין של אשמה, זה חינוך. כשאני נולדתי, ההורים שלי אמרו עד שהוא יגדל לא יהיה צבא. זאת אומרת, המוד שלי היה, יום אחד לא יהיה צבא, אבל אתה צריך להתאמן לצבא, אתה צריך להיות בצבא. גם, זה אותם מחזורים, זה אנשים שהיו ביחידות והכי טובות, וכל התפיסה של יחידות פינצטה, סיירת מטכ"ל, אנחנו רק באים להחליף בטריות בארמון של אסד, חרטה, אם אתה רוצה שאסד יהיה או לא יהיה, תוריד טיל. זה גם אחת מהמסקנות בשביל אוקטובר, יחידות מיוחדות, זה לא קשור עכשיו למלחמה. עכשיו זה טנקים, D9 וחיל אוויר. אבל הכשל הוא בחוסר ההבנה שיש מלחמה, ובזה שלא לימדו אותנו לנצח. צריך להתבייש בניצחון. שמעת מה אמרה זו שהייתה שרת החינוך, לא יודע, ראיתי את זה אצל נווה דרומי אצלנו, עושה כאלה שיחות יבוא, היא אומרת, מה פתאום, צה"ל לא צריך לנצח. כן. בשכונה, אם אתה לא מנצח, שוחטים אותך, זה מה שקרה לנו בשביל אוקטובר. ברור, אמר לי את זה פה בוגי אלון לפני שבוע, בטח. לא צריך, מה אתה אומר? כן. וואי, הוא היה צריך לתאר את החדר. מה זה? תגיד, הכל בסדר? ברמטכ"ל אומר לך לא צריך לנצח, אז איזה רמטכ"ל הוא היה? ראש שב"כ לא חתר למגע, אומר לך שבועיים לפני, היחס הוא מורתע, יוצאים פועלים. הם לא בכיוון כי, הם לא בגלל שהם אנשים רעים, או שהם לא, הם מלאים בגאווה בסדר, אבל הם אבל לא... זה מרכיב חשוב, אני בוודאי, מרכיב נפשי, אמרתי לך שיש מרכיב נפשי, גאווה. תסתכל את המכתב, את חוסר ההודעה בטעות, את חוסר קבלת האחריות הזו, ולבוא להגיד, וואו אחי, כשלתי, אני פה עם חבל תלייה. לא, אין את זה. אנחנו מבינים את הערבים. איזה מבינים את הערבים? עכשיו לגבי העניין הזה, מה ששאלת לגבי הדור, לגבי העניין של מה חסר. חסר את הגן של ה-DNA שיש מלחמה, ואת הגן של לנצח. ואני אומר לך, זה בצדק חסר. יהודים לא למדו לנצח. הרי הסבים והסבתות שלנו שהיו או במדינות ערב או באירופה, בשואה או בפרעות, הם חיו בתור יהודים שלא רצו כלום מהעולם. היהדות באמת בהגדרה שלה היא לא דת של התפשטות, מה שנקרא של expansion, כמו האסלאם. האסלאם, תחשוב, ב-200 שנה הראשונות שלו, במאה השביעית, כבר היה באינדונזיה ובאנדלוסיה. היהודים, בשטייטל מה הם יעשו? מה הם רוצים מהגוי? רק שיעזוב את המגוי. רק שיעזוב אותי, תן לי ללמוד תורה. פתאום קיבלנו מדינה, קיבלנו צבא, אבל אנחנו עוד לא יודעים עוד להילחם, אנחנו גלותיים. היהודי החדש עדיין לא קם. איפה הוא קם? בוא אני אכיר לך את החיילי מילואים. לחלקם יש כיפות על הראש, כי זה חייב לבוא עם החינוך הזה. כי אני חונכתי בחינוך החילוני, שיש לנו חברים ערבים, ויש לנו זה, ואנחנו הולכים להילחם בלא טובים. לא, אחי. אין, יש פה מלחמת דת. אבל איך אני יכול להגדיר מלחמת דת אם אני לא דתי? איך זה יכול להיכנס לשב"כ, עניין המלחמת דת? זה חייב להתחלף שם דור. או, מה שנקרא, תראה, יש ארגונים שכל כך השתרשה בהם, כמו ערוץ אחד, אתה זוכר את ערוץ אחד? כדי להחליף אותו, היה צריך להרוס ולבנות ולקחת אולי עוד אנשים. אבל קודם כל לתת מכת קריסה. יש כאלה שאומרים לא צריך קריסה, יש מתוך הארגון. אני חושב שהשב"כ הגיע למצב שמתוך הארגון לא יכול לעשות את השינוי. הוא חייב איזו מכה מפוררת, שמההתחלה בונים את הכל, עם הרבה אנשים ומוחות טובים, שגם אולי ישנו את הזה. זו הסיבה שזה מה שחייב לקרות עכשיו בשב"כ. אבל כמה אתה רואה שזה בעצם קשור להנהגה? של, שמה, ביבי לא, דווקא שב"כ. זאת אומרת, בכירי השב"כ. האם זה בכירים, או שזה באמת מלמטה למעלה? תראה, כל העובדים המקצועיים בשירות, אני מדבר איתך על אגפי הטכנולוגיה, והדסקאים של המידע, והרכזים שמפעילים, הם אנשים מוכשרים ויודעים לעבוד. פשוט כמו ניהול טוב, צריך להפנות אותם נכון. זאת אומרת, רוב עובדי השב"כ, הם גם מדהימים, הם גם אנשים מסורים, והם עושים מעל ומעבר לביטחון ישראל, אני רוצה להניח את זה פה. לא זדון, לא עניינים, לא כלום. כל אחד, מה שחושב בבית שלו, סבבה. שגם זה זלג לשב"כ עם כל האוסלו, אני ראיתי את זה בנגד העיניים שלי. כן. עזוב את זה. הם צריכים הכוונה. והכוונה יכולה להיות רק על ידי בנייה מחדש של שכבה חדשה של הנהגת השב"כ. אין מה לעשות. ואתה באמת, אתה חושב שהיא צריכה לבוא מהציונות הדתית? אני לא יודע, אני לא בין הציונות הדתית, אני גר בתוכם, אני חי בתוכם, אני חושב שהם אנשים בטופ. הם גם משלמים את המחיר דמים הכי יקר במדינה. הילדים שלי מתחנכים שם, אני מכיר את זה. אין אוכלוסייה יותר ערכית, תורמת, הוא רופא בשערי צדק, והוא יורד למילואים, משלמי מיסים, מתנדבים, אהבת לך כמוך, ערבות הדתית. תשמע, אחי, זה להתקנא בערכים של האנשים האלה. פשוט כך. חשבתי שאתה תמקד את זה. אמרת הרי אתה מקודם שבעצם האנשים החזקים ביותר ביום, מתוך המלחמה, זה ניכר שהם... כן, אבל הם החיילים. כן, אני מתכוון
שהם אבל מבינים יותר אולי את המזרח התיכון. תראה, ומה זה אומר מלחמת דת, ומה זה איסלאם. הם מבינים כי הם חיו בתור ילדים, היום הם רכזים ומפקדים, כל מי שתראה אותו עם דרגות קצונה, הוא בטח גר בהתיישבות, והוא זוכר מה זה שתקנו לו פעם את האופניים ברמאללה, והיום אפשר להיכנס לרמאללה. שפעם היינו נוסעים כאן, והיום אנחנו מתחבאים. כמה קרננו ירדה, כמה הושפלנו, כמה כבודנו נרמס, כמה נתנו פה בחשיבה באוסלו, הכנסנו פה סוס טרויאני, זה כולם יודעים. אתה יודע, עכשיו אני חוזר מהקלטת הערביסטים, דיברנו על פרוקסיס, על משטפים, אבו שבאב, אבו שבק, פתח, צדל. הבאתי קטע, אני אראה לך אותו בוואטסאפ, שערפאת מברך את ערוץ 10 לעלייה לאוויר, אחים, דודים, אתה מבין? אני גם הייתי מחופף, אחי, אני לא בין הציונות הדתית שהייתי מיושר כל החיים. אני, אם לא באקדח לראש הסבדי, אני לא הייתי מתיישר. עד שלא ראיתי פיגועים נגד העיניים שלי, ואמרו לי, אנחנו עשינו את זה, ואתה יהודי ואתה חלק מזה, לא הייתי מתיישר. ברוך השם התיישרתי. אבל הציונות הדתית נבלמת. בצבא, אני רואה את זה. אני רואה את זה גם אם תיקח מישהו מהציונות הדתית. מ"פ מדהים, מג"ד מוערך, מוערץ, מח"ט, אלוף, תת אלוף, אלוף, בום. העונה נגמרה, הרווארד אכל לו את העונה, מתחיל לדבר איתך במושגים, אני רואה את זה נגד העיניים. אני רואה את זה בפיקוד מרכז, אותו דבר. נעלם למוח, מתחיל לדקלם את אותם מילים, ביי ביי. אני רוצה להבין יותר את העניין הדקלום הזה ואיפה הוא לא מסתדר, כי לפני שנגיע לעניין הניצחון, שזה בדיוק העניין הזה, אז קודם כל רק בשביל ההבהרה, כשאתה אומר להקריס את כל החלק הלא טוב בשב"כ, אתה מדבר על ההנהגה. כל מי שאחראי על הנהגת השב"כ בתפיסה הטכנולוגית שלו, הציוחית שלו, של ללכת להביא את הציח, חייב להחליף מוד. כן, אז מה שאומרים לי פה אנשים, אתה יודע, בתוך הקונספציה הזאת שאתה מתאר, שכן נשמע לי חכם ואני לא יודע איך להסתדר עם זה, זה שכל פעולה צבאית חזקה בהיסטוריה נגמרת בהסכם מדיני. מה אתה אומר על זה? בין מדינות, אולי באירופה, או אולי מי שקרא היסטוריונים צבאיים, פון קלאוזוויץ', מה שלומדים באוניברסיטה, אח שלי זה שבט. מי שמבקש הסכם הוא חלש. מי שעושה הסכם הוא חלש. אבל מה שקרה עם חיזבאללה... רגע, יש לך הסכם עם סוריה? אין לך שום הסכם עם סוריה, נכון? נכון. קראת את סוריה, ניטרלת לה את הצבא ב3 ימים, בפעולות מדהימות שעוד ילמדו בספרים, מה לא שמנו לו שזה חלב, נפלה סוריה. לא יודע מה היה חלקנו בנפילה, ברוך השם נפלה. יש לך את החרמון היום, יש לך שטחי חיץ, יש לך ג'ולני שהוא מאסד מפחיד, תומך בחיזבאללה, יצא איזה אחד שמבקש פגישה עם טראמפ, נוח'בות, ברור, לא טועה, לא חושב שהם אוהבי ישראל, הם שונאי ישראל יותר מאסד. אבל אני לא צריך את שום הסכם. אתה צריך את הסכם על הגולן? מי הוא? לא, מה קרה? מה פתאום? מי שחזק לא צריך הסכם. במזרח התיכון, מי שחלש צריך הסכם. אתה מבין? ואז שהוא חלש, הוא מתחזק בעזרת ההסכם. מה שערפאת אמר לי, אתה עושה הסכם לחלוק. חודייביה. לא חודייביה זה הנמה של החותים. חודייביה. עכשיו, אומר לך את זה, מי אומר לך את זה? כל מיני מצביעים לשעברים, שהם לא מבינים בכלל כלום. שהם חושבים שזה מדינה. כן, הם בנו את ההסכם עם מצרים. מה מצרים היום? הנה, היה פה אצלך סגן אלוף אלי דקל, אומר לך מצרים בדרך למלחמה. בטח, כן. אתה מבין? איזה הסכמים היו? הסכם עם האמירויות? האמת, זה הסכם שלא צריך הסכם, כי כולנו בברית אינטרסים, בגלל זה צץ ככה. כי הם צריכים אותנו, בגלל זה ברית הגנה. אז עם חמאס אי אפשר לעשות דבר כזה. מה פתאום? אף פעם. סעיף 11, אמנת חמאס, פלסטיני, אדמת וואקף איסלאמי. אין לא מלך, לא אדם, לא סמכות לוותר על גרגר מאדמת פלסטין. מה אתה מדבר? היסוד המכונן של התנועה הלאומית הפלסטינית זה זכות השיבה. חבר'ה, תמחקו מעצמכם. אין, לא יהיה, אני כותב לך את זה פה, לא יהיה הסכם שלום שיביא פה שלום, יהיה פה הסכם שייתן התחמשות, ייתן התארגנות, יבוא דור וזה. מי שפלט מביתו ביפו, בתל רביע, ביבנה, במג'דל, מאיפה שיחיא סנואר מגיע, מג'ורה, מאיפה שאחמד יאסין מגיע, מצפת, מאיפה שאבו מאזן מגיע, לעולם לא ישכח את ביתו. הם מנחילים את זה דור אחרי דור, על איזה הסכם, שאני זוכר בתור גלציק מדווח על הסכמי אוסלו, על הסכמי קמפ דיוויד באוסלו ב-2000 שהולכים להיסגר, וסוף הסכסוך מגיע, ובא אליי פליט מדהישה, מחנה פליטים ליד בית לחם, אומר לי, והבית שלי מושב זכריה. אמרתי לו, מה יהיה איתך? הוא אומר, מה זה הסכם קשור להם? מה יהיה? אני פליט מ-48. 5-6 מיליון פליטים יש היום מתחומי 48, שמתגעגעים לחזור חזרה ללוד. מה תגיד להם? תגיד להם, יאללה, תסתדרו? מי אתה? אין להם שום מנהיג שישתיק אותם וידכא אותם, ואם הוא יהיה, הוא יתחלף והם יקומו. וואו. נגמר. אז זה באמת, זה משהו שאני
זה מהרגעים האלה שאני מרגיש, ובפודקאסט היו לי כמה כאלה שאני מרגיש שכזה, אתה ייאוש. לא, שאני נופל לי הסימון. ואני, בגלל שאני גם התחיל, בגלל, אתה יודע... תארח כאלה שנפלו להם הסימונים. כן, לא, אבל יש את האנשים שמדברים על באמת לעשות פה הסכמים, הרי עם מצרים עשינו הסכם, חיזבאללה עשינו איתו כביכול. אתה ישן בשקט עם מצרים? לא, ממש לא. יכול להיות שזה, שוב, יכול להיות שזה הכרחי להתחלה, לעשות את ההפרדה וכו'. אבל תזכור מה סאדאת אמר פה. הוא אמר, באתי, נתתי ליהודים את הדבר שהכי יקר להם, ולקחתי את מה שהכי יקר להם. נתתי להם הסכם שלום, לקחתי אדמה. אז מה זה אבל אומר? ברגע שאנחנו מפנימים את מה שאתה אומר, זה אומר בעצם מלחמה פה לנצח, ולא יהיה פשוט שום דבר אחר. קודם כל כבר אמרו את זה, וזה משפט שמפחיד את כולם על חרבנו נחיה. כן. אמר את זה משה דיין, בלוויה של רועי רוטברג, אירוע מאוד מכונן, הרב שץ של אחד מקיבוצי העוטף, שסך הכל יצא לסרוק את השדה ועשו לו מעשה בארי, בערב שהיום אמור להיות חתונות בקיבוץ, ערב ל"ג בעומר. על חרבנו נחיה זה לא כללה, על חרבנו נחיה זה ברכה. לא שכל תבין מה קורה, אנחנו כאילו לא חיים על החרב, אבל קודם כל היה לנו טרור, ולא חיינו על החרב, כי אין מלחמה. אז מתי יש מלחמה? אז איך שאומרים באנגלית, what's bleeds leads, רק כשזה מדמם, בוא תראה, מאוסלו עד 7 לאוקטובר, כמה ישראלים נהרגו פיגועי טרור? בערך 1,300. וביום אחד נהרגו לך 1,300. פה יצאת למלחמה, פה שתקת. למה? כי על חרבנו נחיה. מי שאין לו חרב, הוא לא חי. בשכונה. מה זה? אתה חי בטובה של מישהו? יש לך חרב? אתה משתמש בה פחות. על חרבנו נחיה, זה לא על זה שכל היום צריך להילחם, אלא שאתה תסמוך על זה שיש לך חרב. על נשק, תקרא את זה נכון את המשפט הזה. על חרבנו נחיה זה כל היום מלחמות. תעשה אחת טובה ויש לך פה שקט להמון שנים. תעשה אחת טובה ותלך להסכם, אז יהיה לך לתקופה של כמה עשרות שנים. אז א', זה לא אומר בעצם צבא חזק וחכם? לא. זה לא הפתרון, יש לנו טילים, זה אומר, זה חרב בנדן שאנחנו לא... במזרח התיכון זה בכלל לא משנה איזה נשק. אז מה זה החרב שאתה מתכוון אליה? המוד שמלחמה לא נגמרה. החרב זה המלחמה, המוכנות התמידית למלחמה. זה לא אומר שהיא יוצאת מהנדן, בכלל לא, אבל אני בא עם חרב, וזה עושה רושם. אלן, מה העניינים? אני פה עם חרב. צבי, למה אתה עם חרב? כי אני יודע מה יכול לקרות פה בחדר תוך דקה. אוקיי. ואני אומר לך, דניאל, מה המצב? יש לך חרב? לא, אין לי כלום. יש לי רק קצת ממתקים. אוקיי. במזרח התיכון, מי שלא מראה את החרב שלו, מפסיד. כמה מלחמות היו לנו כאילו בשם השקט? אתה יודע שכמה היו פחות? בגלל זה שאתה מוכן למלחמה? הרבה פחות. כי בעצם המוכנות שלך למלחמה, אתה כבר יוצר את ההרתעה. הסלידה המערבית ממלחמה מביאה עליה מלחמות. וארגוני הטרור רואים את זה. ובעצם אם אנחנו מיישמים את מה שאתה אומר, של לנצח נחיה על חרבנו כברכה, מה זה אומר? מה זה אומר? שאני מסביר את זה לילדים שלי, אני קודם כל לא אומר להם, שוב, זה מאוד עדין לילדים, אתה לא אומר להם, עד שתגדל לא יהיה צבא. אתה אומר לו, תראה, מה שקורה היום, קורה. אנחנו בעזרת השם ננצח, ויהיו פה תקופה טובה. אבל שננצח, אתה לא תהיה כמו אבא ששלחו אותו בגיל 6 לחוגים משותפים בשחייה עם ישראלים פלסטינים. לא. הם יהיו איפשהם, ואם הם מספיק יהיו חכמים, הם יחיו לצידנו, במקרה הכי טוב, ואם הם לא יהיו חכמים כמו שהם תמיד לא, מאז החלטה 181 ובכלל מתחילת הציונות, יהיה עוד סבב. אתה רוצה להבין כמה אתה לא דוחה את הסבבים, אלא יכול לקנות ביטחון כמה שיותר זמן, תהיה מוכן למלחמה. זה מה שאני אומר להם. אבל יש גם שלב, ופה אני חייב לומר לך, שאם אתה דוחה, בסוף בא למלחמה, אז אתה צריך לעשות מעשים שלא עשית פעם. כמו הגירה מעזה. אין ברירה. ואתה תראה שהמלחמה הזו לא תיגמר בעזה. יהודה ושומרון. זה רק מתחיל. זה רק מתחיל שם. מה זה אומר? זה אומר שאם הם נזהרים. כמובן הם נזהרים, כי הם יודעים עכשיו שישראל באמת עושה דברים. אבל גם יש מקומות שלא נזהרו. מחנה פליטים טול כרם, מחנה פליטים, נור אל-שמס, אור השמש. כן. ג'נין, עכשיו בבלטה, ישראלים עושים טרור. אבל אתה יודע מה התפיסה הצבאית אומרת? כיסוח דשא. כן. מה זה כיסוח דשא? תוריד אותו לגובה דשא. אבל רגע, ככל שאתה מוריד, גודל יותר מהר. אז זה יגדל מתישהו. אז יהיה לך שנה של שקט ביהודה ושומרון, ואין שקט ביהודה ושומרון. כי כמות הנשק והכוונות שם היא משהו מטורף. לא ירחק היום, שאתה צריך לצאת להם, מה זה מבצע? מבצע שמקומות כמו קלקיליה וטול כרם לא יוכלו להיות על כביש 6. תגיד לי, חזקאל את המטורף? אתה יודע, it's my way or the highway, אתה תבין את זה זה חוזר לאותו טייס.
שני הטייסים, זה בדיוק זה. אתה מדבר על כוונות, בדיוק. ויכולת אולי אין. ברור. כוונות, אבל יש. בדיוק. וכוונות יביאו יכולות. גם אתה תיאורי, כמו שאומרים בזה. וואו. ברור. כן. לכן, לכן יפה שעה אחת קודם. אז אני רוצה להיכנס לזה, שם יש את עניין היכולות שהוא קצת גדול מדי, אבל לפני יש לי שאלות על ההסתכלות שלך על האדמה הזאת, כי בכל זאת, בתור, אתה יודע, אתה גר ביהודה ושומרון, האדמה הזאת חשובה לך. ומעניין אותי להבין את זה יותר לעומק, וכמה זה באמת אפשרי בתוך קונפליקט כזה דרמטי. אבל אני אשמח שקודם כל תגדיר לי ניצחון בצורה קצת יותר ברורה. ניצחון בשכונה, זה מצב שאתה לא צריך לשאול אם יש. הוא מובהק. הוא ידוע, הוא ברור. בוא נאמר, הוא התנהגותי. עכשיו, אני יכול לתת לך רשימה, נכון, החזרת החטופים, זה יהיה ניצחון וכו'. כן, מה יהיה פה באמת ניצחון? ניצחון על מה? על הסוגיה הפלסטינית או על עזה? על מה אתה מדבר? בוא, אנחנו נראה לי המלחמה הבוערת היא חמאס. חמאס ועזה. עזה חייב להסתיים. בזה שאין חמאס, שזה השלב הכי קל, שכל התת קרקע מנוקה, ואנחנו סך הכל אולי ב-20% הראשונים של התת קרקע, ושיש אופציה לעזתים להגר, אין ברירה. אני יודע מה העזתים רוצים, תפתח להם את הגבול ואתה תראה את ההיענות. הם מבינים שאי אפשר לחזור לעזה, וישראל עושה את זה עכשיו, היא הורסת כדי שלא יהיה מקום לחזור, אני מקווה שהיא לא הורסת ובסוף תצטרך לבנות. אין מנוס. כל שלטון שיהיה בעזה, שיפתח בית ספר, יקראו לו בית ספר אבו שבאב לתלמידים פלסטינים חמודים, ילמדו נקבה, יהיה לך ג'יהאד. נקבה תביא ג'יהאד, אין מה לעשות. אין מה לעשות, אחי, זה כל כך כואב לומר את זה, אבל כבר כמה ניסינו. אבל איך זה נראה בפועל? זאת אומרת, אתה מדבר על... תשמע, אני לא מבין למה ישראל לא הרימה את תוכנית טראמפ לדוגמה. סתם. כן, הוא עצמו חזר בעצמו קצת מזה. לא, מה הוא עשה? הוא חכם, הוא זרק. הוא רוצה לראות אם הילד רוצה. ברור. אני רואה את זה על הילדים שלי, אתה אומר, אבא רוצה ללכת לטיול, יש! נו, אתה אורז? לא, אבא תיקח אותך. תחכה שאבא ייקח אותך שנוח לאבא. אבל אם אתה רוצה, זה ילד שיושב לך פה, בוא נלך לטיול, בוא נלך מושך אותך. אבל אחי, ילד רוצה ללכת לטיול. לא רצינו מספיק את ההגירה. אתה יודע מה הייתי אומר? שהעזתים רוצים את ההגירה יותר מאיתנו. אז אני אומר, בפועל, זה חייב להיות שרצועת עזה מתרוקנת מהעזתים. מתרוקנת מהעזתים. כן. אגב, מי שרוצה להישאר, תפדל לגמרי, אין לי בעיה, אני מתחיל ברצון. ומי שישאר וילחם בי, דינו יהיה גם אזור מלחמה. אז בשביל לעשות את זה, א', האם אנחנו צריכים להשתלט על הרצועה ברמה התיישבותית וצבאית? אני לא יודע לגבי התיישבות, זה כל כך רחוק. זה דומה שהייתי בעזה, נכנסתי לפלוגת מילואימניקים, אז ראה אותי מישהו עם קסדה, ואומר לי, אתה רב? לא, איזה רב, יש זקן, אין רב. הוא אומר לי, אז תברך אותי. אני אומר, מה אני אברך אותך? הוא אומר לי, תברך לי שיהיה לי פאב בחוף עזה. אמרתי לו, איזה ברכה יפה, מאיפה הבאת לברכה הזו? הוא אומר, השותף שלי לפאב בתל אביב, נרצח, בנובה. ואני הבנתי שאם לא יהיה לי פאב בעזה, לא יהיה פאב בתל אביב. אתה מבין איזה תובנת פאב, מה שנקרא? לגמרי. הוא מבין את זה. זהו, זה נגמר. לכן אני לא יודע עכשיו, כן התנחלויות וכן מתנחלים, זה סתם לזרוק לשיח איזה דברים שהם עכשיו סתם, זה לא רלוונטי כרגע, כל כך תשתלט על השטח ברמה שלא יהיה שם טרור אידיאולוגי, לא יזרקו אבן, תגיד לי שקט. גם אריאל שרון השליט שדר בשכונת שנות ה-70 בעזה, ראית מה קרה? כן, פשוט לאידיאולוגית זה הדבר הכי קשה שאני חושב שאפשר לרצות לעשות. אבל זה ניקוי האמיתי, זה אפשרי. זה אפשרי. איך זה אפשרי? תראה, בוא ניקח את ערביי ישראל, בסדר? הם לומדים במערכת החינוך כמוני, כמוך, בגרויות והכל, ועדיין, יש לך תנועה איסלאמית שם, ועדיין זורעים שם את הטרור. אז אתה מבין מה זה צריך להיות שם? זה צריך להיות שם במצב של או להיות או לחדול. תראה, שמעתי רדיו בירדן, אני שומע באוטו כל מיני תחנות באינטרנט, ושאלו איזה פלסטיני שם, מה הוא חושב על מה שקורה? ירדני, או פלסטיני, מה זה ירדני? ירדני זה מוצא פלסטיני. אז הוא אומר, סוף סוף אחרי 77 שנים, הגענו להבנה שזה אנחנו או הם. אז היא אמרה לו, מה חדש פה? הוא אומר, עכשיו זה יוצא לעבור. עכשיו המציאות נראית ככה. פלסטינים תמיד חיו במצב שזו אנחנו או הם. גם אם באו לעבוד וחיבקו אותנו והסכימים, הם הבינו שסך כל דרך שלהם להעיף אותנו מפה. ואצלנו אין את ההבנה הזו עדיין. אין את ההבנה הזו. זה אנחנו או הם. ביום שזה יבוא, אתה לא תשאל איך זה צריך להיראות. זה ייראה. כמו שהמדינה שלנו הוקמה ב-48. די דומה. ניצחון לא שואלים.
ניצחון חייב להיות מובהק, ואם הוא לא מובהק, הוא לא ניצחון. אז הניצחון על חיזבאללה הוא ניצחון מובהק? בכלל לא, עדיין לא. דומה הדבר, אם עכשיו יש פה תקרית, ואני ואתה יוצאים אקדחים, ויורים פה בשתי דמויות שירו עלינו, ואתה אומר לי, תשמע, הם נפלו, מחמדים. מה עושים? בוא נוודא הריגה. אם הוא נפל, תשמע, לא יודע מה יכולת השיקום שלו, לא יכול להעריך. יכול להיות שסתם נפילה, יכול להיות שלא, כמו שאתה יודע, הייתי ילד, הייתי רואה את הכדורגל, הייתי רואה שחקנים, ואז הוא אומר, אתה אומר, וואו, גמור, פתאום הוא משחק, רגע, מה קורה? אין לי יכולת להעריך. מתי אני אוכל להעריך? שאני ודא הריגה. חיזבאללה לא היה, אין וידאו הריגה. אם היה וידאו הריגה, היית רואה את הזירה הלבנונית, לא רק שמניפה דגלי ישראל, אלא חותמת אותך להסכם שלום, פורקת אותו מהנשק, את השאריות של חיזבאללה. לא הגעת לנקודה ארכימדית, שבה חיזבאללה או מוותר על הנשק, או מפרק את הנשק, או מושפל, או ממוצח ומובס. הגעת למצב שהכנסת לו מכה מהסרטים. 1.5 שנה איחור, בסדר. גם בסדר. כן. גם בסדר, אין לי בעיה. בגלל זה עשיתי עוד מהדורה אחת לספר, לעדכן את העניינים. הביפרים וחיסול נסראללה היה באמת מדהים. מצד שני, זה כבר היה כל כך מאוחר. כמה זמן היה צריך נסראללה להיות מחוסל? ובוא נשאל ככה, למה הוא לא חוסל עד אז? כי פחדת ממה? לנצח. לא פחדת מנסראללה, פחדת לנצח. וואו. פחדת לנצח. בטח. כי מה יהיה אם ננצח? יהיה טוב עבור, יהיה מלחמת עולם, לא יודע, כל מיני סיפורים. זה לא כי מה יהיה, כי אני לא יודע בכלל, אין לי בתוכנה, זה כמו שעכשיו אני חוזר לדימוי עם המחבלים, ואני אומר לך, טוב, דניאל, אני רץ לוודא הריגה. אתה אומר לי, למה? זה הטול, ככה, מה צריך את זה? אומר, אחי, אתה לא יכול להבין את זה, לא לימדו אותך להילחם עם וידוא הריגה. לגמרי. נכון? לא, האינסטינקט שלי הוא להגיד לך, הם מנוטרלים, זה מספיק, בוא ניקח אותם לכלא. זה מה שקורה היום גם בצבא, אפילו בתקרית פיזית. למה אני סתם לא לוקח את הדימוי הזה סתם? אני גדלתי בתור מאבטח בשב"כ, היום שאני בא לעשות רענון לנשק, אני לא הולך עם נשק, אבל לפעמים אני צריך, אז יש את הקטע שאתה שולב דורך, ניגע, ואז אני ניגש ועושה, אמרו לי, לא, מה, מאיפה הבאת את זה? תשמעו, פעם אני ככה, אמרו לי, מה פתאום? קודם כל, אל תגיד וידוא הריגה, תגיד ניטרול. תגיד וידוא ניטרול ורק מרחוק, מפחדים. זה עניין גם אלאור עזריה ודברים. כן, זה גם, תגיד, אלאור עזריה הוא לא, זה היה מאוחר, אבל עד אז, זה כמו הנזק האגבי שקורה בארצות. זה קורה הרבה, כי מה אתה בעצם אומר? בוא לא ננצח. בוא רק נשמיד את הרעים. זה תפיסת ה-good guys וה-bad guys המערבית, שלא מבינה שסביב bad guy אין good guy. יש מחפים על פשע, לא חפים מפשע. וזה אי אפשר להבין את זה. למה? כי זה נשגב ממערכת הערכים שאני ואתה חיים. אז אני אגיד לך את העניין הזה שפה עומד, נראה לי, בכל מי שמאזין ויהיה לו קשה עם זה, ויש הרבה כאלה עדיין במדינה. אנחנו לא רוצים להפוך אליהם. ברור. האם יש ערך יהודי בלהישאר עליונים ערכית? ברור, מי דיבר להיות, מה פתאום להיות כמוהם? לא ביקשתי שתהיה נוח'בות, לא ביקשתי שיהיה כלום, ההפך. גם לא להפוך פה לאיראן. חס וחלילה, מה, איראן מבחינת דת? עזוב דת, לא, אני מתכוון מבחינת ערכים, מה שמים ראש. לחימה חייבת להיות לחימה. אני חושב שמה שעשינו עם האוכלוסייה של רצועת עזה שרצו, אתה יודע מה, אני אפילו הייתי נותן הזדמנות למי שרוצה להגדיר את עצמו אוכלוסייה, תתפנה לאזור מסוים, כן. תקבל שם סיוע מוניטרי כמו פה, תקבל את הקבונה שלך, הקופסה הזו, תשב בצד, ואני מבטיח לך שלא ייגעו בך. אם יראו כמו שיראו מתוך האזורים ההומניטריים, אז אני לא אשמיד אתכם, אבל תן לי לעבוד. אי אפשר, חמאס לא ינתך לעבוד, למה הוא שם לך אזרחים בכל מקום, כי הוא יודע שזה החגורת נפץ שלו, זה החגורת ביטוח שלו, אבל אנחנו נהפוך אליהם חס וחלילה. אני לא אומר תהפוך אליהם, אני אומר תבין מה מנצח בשכונה ותעשה את זה בדרך של הצבא הכי מוסרי בעולם. אז אתה רוצה שנשאר הצבא הכי מוסרי בעולם? אנחנו חייבים להישאר. מה, אתה אור לגויים, אתה יהודי, מה נראה לך? אוקיי. אוי ואבוי לנו. אין פה לא עצבים ולא נקמת דם, אין פה שום דבר. יש פה מה שצריך לעשות כדי שאתה תחיה. זה הכל. ואם מישהו רוצה לצאת בטרם קרב, אני אפילו אממן אותה את הנסיעה. אני מוכן לעזור לו. לפעמים יותר מה שמנהיגיו מוכנים לעזור לו לחיות. אז הבעיה שלנו היא שכשמישהו יורה עלינו, אנחנו עדיין לא יורים. לא מבינים שזה קרב. כן. זה העניין. מה אנחנו אומרים, תשמע, הנה נטרל אותו מהנשק, אז יהיה בסדר. אז הולכים בועטים לו בנשק. ואז הוא נכנס לכלא, מלא בסיני אליך, משתחרר בעסקה, ועושה פיגוע יותר רציני. כן, שזה גם
אתה יודע, אם אנחנו נחזיר את החטופים, זה חלק מהמחיר, ואני רוצה עוד להגיע לזה, אבל העניין עם הערכים, שזה גם מתחבר למה שנגענו בו מקודם, שעוד רציתי להשלים, שזה בעצם מה הערך העליון שאנחנו שמים. האם זה אדמה, או חיי אדם, או, אתה יודע, יש עוד אופציות, אבל אני חושב שאלה השתיים הרלוונטיות במזרח התיכון. כן, תראה, ערך חיי האדם הוא ערך, אבל אם הוא ערך עליון, אז אתה לא יכול לצאת להילחם, כי אתה מסכן חיי אדם. מצד שני, אתה יודע שיש מציאות שמסכנת חיי אדם, השאלה מה הסיפור שלנו. ובאמת, אתה נוגע פה בסיפור. מה הסיפור? אם זה הסיפור של צבי והחיים שלו, אז מה אכפת לי? אם החיים שלי יותר חשובים, אז אני לא אלך למילואים ואני לא כלום, אבל זה לא הסיפור. אם יש סיפור גדול, אני חלק ממנו. ואני הולך עושה עכשיו את מה שדוד המלך עשה, ואת כל היהודים שהגנו פה על הארץ שלהם, ומה שסבא וסבתא של אשתי, ניצולי השואה, הלכו למשרפות וכו' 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 וכו'. ואם לא, אז למה אני רב? אם אני לא יהודי, אז מה זה משנה? בוא נהיה אוסטרלים. יש פה סיפור גדול שאנחנו מתעלמים ממנו. והסיפור הוא שאתה באמת יש משהו יותר גדול ממך, וזה הערכים שלך, הזהות. שאלת מה יותר? זהות. בגלל זה אני חושב שמה שמאחד את כולנו פה, היום, זה לא משנה ימין ושמאל, אני תמיד טוען שזה אחת החלוקות הכי לא קשורות לעולם הערבי. כן. זה מה שמאחד אותנו, זה בעצם הקשר שלנו עם הלמעלה, לא ימינה ולא שמאלה, אלא בכלל הקשר שלנו בתור יהודים. אבל זה לא קשור, זה לא משהו שהזדהו איתו גם אנשי אסלאם, מבחינתם? יש להם דת משלהם שאומרת משהו אחר לגמרי. עבור המוסלמי, אני בחלק מההגדרות, יש מחלוקת בתפיסה התיאולוגית המוסלמית, אם אני כופר או לא, אם אני עם הספר או כופר, אבל ברור שמבחינתו, אני לא בדרך, אני צריך להיות מוסלמי. הם רואים תפיסה מאוד דיכוטומית של העולם, שכל העולם צריכים להשלים אסלאם. כן. זה הסיבה שהם פולשים לאירופה, ואנחנו לא. אין לי עניינים אחרים, אין לי עניין עם הגויים, אין לי עניין, אני רוצה שהם יחיו את החיים שלהם. אבל עצם החיים שלהם, ששואלים את החיים שלי, זה כבר מדליק לי נורה אדומה, זה הבעיה שלי איתם. מה הבעיה עם הפלסטינים? זה השלילה של הקיום שלי. ושוללים את הקיום שלי בעזה, שוללים את הקיום שלי ביהודה ושומרון, ולצערי שוללים את הקיום שלי חלק מהנהגת ערביי ישראל. ואני יודע ששלילת קיום בסופו של דבר תביא להתנגשות. אז לשים אבל ערכים של אדמה, זה מה שהכי, לחילונים, חילונים בישראל, זה מה שלא מצליחים להבין. שמה, למה אדמה זה ערך? למה אדמה זה ערך? אדמה זה קודם כל דרך, להגשים את מה שאתה, את הייעוד שלך. זה לא נכס אסטרטגי? תראה, אין מה לעשות, אנחנו חיים לפי, כל אחד חי לפי האתוס, החלום והמטרה שלו. אני נולדתי יהודי. אי אפשר לקחת את זה ממני, וגם אי אפשר לעשות את זה, נטבע בבשרי בגיל 8 ימים. והסיפור שאני גדלתי עליו זה שסבא וסבתא שלי עלו אחרי 2000 שנה, מאיפה שהם עלו, מעיראק, מכורדיסטן, מכל המקומות האלה, אחרי 2000 שנה שהם התגעגעו, ובכלל לא עניין אותם אדמות אחרות. זה לא אדמה כאדמה, אלא מה הייעוד שלך בתור עם, שיש לך מקום בעולם, שקוראים לו ארץ ישראל, וזו הארץ המובטחת, זה כתוב גם בקוראן. אל-ארד אלדי ועד לכם, הארץ אשר הבטיח לכם. וזה לא קדושת האדמה, זה מה שאתה מייחס למקום הספציפי הזה שנקרא ארץ ישראל. ומה אתה היית לצורך אני רוצה שאני אייחס בתור יהודי, אתה יודע, חילוני תל אביב? אין חילוני, גם אני... מה ההבדל בינינו? מה ההבדל בין חילוני לדעתי, תגיד? זה שאני אשמור שבת ואתה לא? לא, זה הדברים על הפשט. מה? ברמה היותר עמוקה נראה לי זה עניין. ברמה היותר עמוקה, אם עכשיו יבואו נוח'בות לתל אביב, אני ואתה לא נרד, אתה לא נרד להילחם? גם, בטח. למה? כי תל אביב יותר קדושה מהעוטף? לא, זה חלילה. ברור. אבל אמר את זה אבי אבידה באחר, ראית מה הוא אמר? אם זה היה בגוש עציון, לא היה בא. לא היו קופצים. הוא אמר, אני מבארי, אם היה את הטבח תראה את הקטע הזה. טוב, זה... הוא אמר, אם אני בבארי וטובחים בגוש עציון, בעיה שלהם. פה יש עניין של עם ישראל שהוא מפספס. לא, אגב, הוא אמר את זה בזה שהוא עושה תשובה, הוא אמר את זה, הוא קטוע רגל ואיבד את ביתו ואת אשתו, אני חושב בזה. הוא אמר, אם זה היה בעולם אחר לא הייתי, היום אני מבין מה זה סולידריות. זה מה שנקרא לבכות ולדמוע, אבל זה לא משנה. ברגע שאתה תחוש את הסכנה, אתה תצא להילחם. ברור. אז אני אגיד לך, דושי, מה, קדושת דרום תל אביב? תגיד לי, אחי, מה זה קשור? עכשיו פוגעים בי בתור יהודי, בקיום שלי בתור יהודי. כן. אז זה לא משנה האדמה. ברור שהאדמה היא חלק מהאתוס שלי. עכשיו, באנו לארץ ויש פה ערבים, בסדר. אני מציע להם לחיות איתי את החלום שלי. כמו הדרוזים, שהם אחי לנשק.
ואין שום בעיה איתם, מדהימים, תורמים וכולי, ואתה חושב שרע להם? אבל האם יש לך שאיפה להרחיב את ארץ ישראל? בוא נאמר ככה, בינתיים זה הולך הפוך. כל מה שהניסים הגדולים שקראו לנו ב-67, את סיני נתנו, יהודה ושומרון אתה לא יכול לצאת ביטחונית ומכל סיבה שלא תחפוץ, אי אפשר, אתה לא יכול. מה אתה רוצה, שיערופו לך טילים בנתב"ג, טילי כתף, יפילו לך מטוסים? אין, היום כולם מבינים את זה. מה שאנחנו הבנו קודם, ואתה יודע מה, זה גם נכון לעזה. אתה יכול לחיות עם ישות חמאס בעזה? אתה כבר לא יכול. נגמר, אל תבנה עוד פעם ממ"דים בקיבוצים. עזוב להתרחב. קודם כל שישראל תהיה בגבולות ברי הגנה מכל השיגונות של השכונה. בוא נראה. וזה כבר חתיכת משימה. כן, אז בוא ביהודה ושומרון, תרחיב לנו יותר מה בעצם קורה שם, מה אתה רואה שהם מתעצם שם מתחת לרדאר? יהודה ושומרון מעוצבת בעיקר על פי אוסלו, על A, B ו-C. יש מקומות שכבר הם עבודים. אני לא אומר עבודים לתמיד, הם עבודים כרגע מבחינה מעשית, זה ערי יהודה ושומרון. חברון, בית לחם, רמאללה, טול כרם, קלקיליה, ג'נין, שכם, יריחו. המקומות הללו הם עדיין סוג של מקלטי טרור, באיזשהו אופן. וביהודה ושומרון יש עכשיו בעצם הבנה שהשביעי לאוקטובר, וזו הסיבה שהם גם תומכו בשביעי לאוקטובר, שהשביעי לאוקטובר הוא כבר סוג של מלחמה שהשד יצא מהבקבוק. זה יבוא. עכשיו, זה לא דורש מהם לשים טנדרים ולהיכנס להתנחלויות, אבל בהחלט, המוד הוא של מי יקום קודם, מי הולך להתעורר. ועד אז הם קובעים עובדות. תבין, ג'יהאד שקט הוא הג'יהאד היותר יעיל מהנשק. זה ג'יהאד הכוונות. זה ג'יהאד הזחילה. אתה יודע כמה שטחים השתלטו עליהם פלסטינים מאז השביעי לאוקטובר? עשרות אלפי דונמים. אפילו מאות אלפי דונמים. למה? כי אין מדינה באמת. אז תגיד לי, וכמה חוואים יהודים? כן, אבל החוואי היהודי, הוא בא להיות אזור חיץ לקראת התנחלות שלא יהיה בו שביעי לאוקטובר. בוא נגיד ככה, אם היה אפשר, שאלו פעם את ג'יבריל רג'וב, אם היה לפלסטין פצצת אטום, מה היה קורה? אז הוא אומר, לא הייתה להם פצצה. הוא אומר, אבל אם הייתה. הוא אומר, לא הייתה. מה זה התשובה הזו? אם הייתה, לא הייתה. אז המראיינת אמרה לו, לא הבנת את השאלה, הוא אמר לה, לא הבנת את התשובה, אם הייתה לי פצצה, מיד הייתי זורק אותה. לא הייתה. ברגע שיש יכולת, בום! כי הכוונה היא עד לפה. אין שם איזה, וואלה, אולי נחיה עם היהודים. יש הרבה שאומרים את זה בסתר, אבל להנהגה שלהם הם חייבים לציית. למה עשינו התייעץ עם תושבי עזה אם לצאת לשביעי לאוקטובר? לא. לקח, הכניס להם לזה, הרג להם עשרות אלפים, לא כבר 100,000, רגע, מה עם דין וחשבון? לא, משכים. כן. אבל כאילו יש את העניין הפלסטיני ויש את העניין הערבי, האסלאמי, בהקשר של, אתה יודע, מה שאמרת עם פצצת אטום. מה, אדמה? לא, של העניין הכוונה, היכולת, ברגע שיהיה לי פצצת אטום אני אפוצץ אותה. כן, אבל מדינות ערב כבר לא בסיפור הזה. לא, אני מדבר על היהודה ושומרון. האנשים שבעצם... בדיוק, לכן אני אומר שיהודה ושומרון לא קורה היום משהו יותר גדול, בגלל זה שאין הרבה יכולות. אבל תסתכל את הנשק שזורם שם, תסתכל את הגבול הפרוץ מירדן, תסתכל את זה שהצבא 6 באוקטובר על סטרואידים ביהודה ושומרון, אני מדבר עם מילואימניקים, אני פוגש אותם. זהו, הצבא, אתה יודע מה, אפילו הוא חיזק את הקונספציה מאז 6/10, עד כדי כך. לאן זה יוביל? אז מה אתה אומר? תסתכל על השעון. יקרה שוב. לא יקרה שוב, אז יקרה שוב. ברור. אתה באמת, מה הדבר הזה שעלול לקרות? שוב, פיגועים כבר לא יכולים להזיז, כי פיגועים קורים ואתה לא שם לב. אתה יודע שהיה פיגוע גם פה ביפו ברכבת הקלה. מה זה יודע? הייתי מטר משהו. נו, תגיד, אז אתה אומר, טוב, אתה יודע מה, די, זה חלף. זה יכול לקרות כל הזמן. האמת, זה כבר קורה לנו, ואנחנו לא רואים את זה. אז אתה מדבר על פיגועים. שוב, זה הכנה גם, זה בניית תשתיות, זה הכנה, זה שיש היום כל כך הרבה כלי נשק ביהודה ושומרון, זה משהו שאמור להדיר שינה מעיני כולנו. לא סתם אמר את זה אלוף פיקוד העורף שבת חפר יותר מטרידה אותו מהעוטף. למה? מה, תראה בטול כרם אנחנו פועלים וצה"ל פועל בטול כרם. זה לא הסיפור של טול כרם הבתים, זה הסיפור של הדור של הילדים. על מה אתה מחנך אותם? הילדים האלה, הפלסטינים שרואים את מה שאתה עושה בעזה, אתה חושב שהם לא ינקמו? כי אחד היסודות של תרבות השבט זה נקמה. לא בכדי בסקרים הם מסכימים עם השביעי לאוקטובר. ואני לא מדבר על ירדן, מדינה שקובלת איתנו מים חינם, שבאוכלוסייה הפלסטינית תומכת חמאס, מסעדות בשם השביעי לאוקטובר. למה? למה לפתוח מסעדה השביעי לאוקטובר? אני לא מדבר על הרחוב המצרי, אני לא מדבר איתך על ערביי ישראל, שעכשיו הם לגמרי
נזהרים, וההנהגה שלהם גם מתפלק להם, אבל מי שואל אותם, ההנהגה שלהם בהכרח ממשיכה לשים אותם על מסלול אימות עם החברה היהודית. פשוט העניין הוא שבעצם, לפי מה שאני שומע ממך, תגיד לי אם הבנתי נכון, שבעצם אפשר להגיד שלמעשה בהתנתקות, ביציאה שלנו מעזה, אפשרנו לכוונות לייצר יכולת. ברור. ואתה אומר, אנחנו צריכים להיזהר שביהודה ושומרון אנחנו עלולים לעשות אותו דבר. כבר יש שטחים שאתה לא נמצא שם, לכאורה הם כמו עזה. אבל זה שעוד יש שם מודיעין יומין, ועוד שב"כ, ועוד, אתה מבין, אתה עוד איכשהו ברמת טרור שהיא מרדימה אותך. כי אם יקרה אירוע מכונן חס וחלילה, אז שם אתה תעשה סדר באמת. כן. אוקיי? אתה פעם ראשונה תדבר על אפשרות הגירה מיהודה ושומרון. ואני הייתי ברמאללה, שרמאללה הייתה במצור, עמוקת הייתה חרבה, ואני ראיתי פלסטינים עוזבים, אבל אנחנו אז עצרנו את זה. מה אמרנו? תביאו אבו מאזן, עוד משת"פ, עוד אבו שבאב. אתה מבין? מה יצא מהאבו מאזן? אבו מאזן זה מחבל בחליפה. מה יצא מכל תיאוריית המשת"פים שלנו? תיאוריית הפרוקסיס, תיאוריית יעשה את העבודה במקומי. כן. עוד אחד שברגע שהוא מתחזק, הוא עושה את האינטרסים שלו. אבל מה שאני מפספס זה בעצם, הרי אלוף פיקוד דרום אמרת שאמר את העניין. העורף. שהוא אמר שבת חפר זה יותר מפחיד אותו כרגע מהעוטף. הוא אמר את זה בעוטף אגב. הוא אמר את זה בעוטף שבת חפר... אבל אין להם יכולת. הרי אנחנו כן יכולים שם לכנס ולכסח את הדשא כרגע. לא. אז תסביר. אין להם יכולת לשביל לאוקטובר זהו, אין להם יכולת התאגדות כמו חמאס. אני אתן לך דוגמה. אחרי השביל לאוקטובר עשו תרגיל של דימוי השביל לאוקטובר בתענכים. כאילו מג'נין יבואו נוח'בות. תבין, מתי מתחילים? אחרי שעושים לך את התרגיל, אחרי שהנוח'בות עושים לך באמת, אז אתה עושה. ואז יש תרגיל. מח"ט אפרים, מנשה, לא משנה מה. ואז נשאלה שם שאלה. בשעה של פלישה של נוח'בות ממ"פ ג'נין, בכל הרכבים הגנובים שהם גונבים פה, וכל הקורקינטים שהם גונבים פה, וכל הטנדרים, מה תעשה הרשות הפלסטינית? יהיה היפוך קנים או לא? תגיד, אם ישראל עכשיו נופלת, זהו. הקריאה חרבה, אנשים רצים פה ברחובות, אנרכיה, גדודי נוח'בות באים מאיראן, מירדן, מכל מקום, זהו. That's it, זה אתה בגד ים והים. מה אתה חושב שערביי ישראל יעשו? כן. רוצה אמת או אח שלו? זהו, ברור לי. מה לעשות? אין מה לעשות. עכשיו, זה גם מי שמכיר בקיומי, שקיומי לא יהיה, הוא יברך על כך, כי אני באמת היום נתפס בעיניהם כישות שתקועה להם בתוך החלום. מה לעשות? ככה חינכו אותם. זה יכול להשתנות, אבל לא בענף של רגע. כן. ולכן, אני אומר לך את זה על יהודה ושומרון, אין מנוס. השאלה כמה מהר, תבין שיש פה קרב. אך שאתה לא יכול להבין את זה, למה כי אתה חברה דמוקרטית, אתה תזעק לזה רק כאשר יהיה דימום גדול. אז זה לא יקרה כרגע, ולכן גם זה לא יקרה כרגע. ולכן אתה תמתין שם עד לנקודת רתיחה. ככה אנחנו עובדים לצערי. ואתה חושב שבאמת יכול לקרות שם שבילה? עכשיו לא, הם מאוד זהירים, הם רוצים לחזור לעבוד בישראל, הם רוצים שוב פעם למלא את המאגרים. זה מה שחשבנו גם על חמאס. כן, לא, אבל ברור, קודם כל חמאס, אני לא חושב שביהודה ושומרון הם שונים, הם שונים רק בחישוב שלהם. הם צריכים כרגע להתארגן לכזה דבר. ובינתיים יש, השטח מלא בכוונות טובות, מלא. השאלה רק, זה יגיע לידי ביצוע, אז בגלל שאין חגורות נפץ, אז יש נשקים, אז יש פיגועים, יש ירי כל הזמן. הנה עכשיו היה ירי במחסום בחומש, בחרמש. נו, צבי, נשק, אתה יודע, לא פגע. אני לא רואה את זה ככה. אוקיי, אז אני רוצה שנלך למשהו שבעצם זה, אולי אתה רוצה קפה לפני? יאללה, בוא נעשה לך רגע קפה וכבר נמשיך. אתה יודע מה? לא, בוא, אני בשוונג. גם אני, לא, זה רק היה לי בראש כל מה שאתה רוצה קפה. לא, זהו, אני באתי עם קפה, אז אני סבבה, הוא עדיין מחזיק אותי. אז העניין שבעצם, יש כמה כיוונים שאני עכשיו עוד רוצה שאנחנו נלך אליהם ברשותך, אז יש את המרכיב של בעצם הקשר שלנו לעולם החיצון, אתה יודע, הגלובלי, הקשר לארצות הברית, הקשר לאום, הדיליגיטימציה שאנחנו מקבלים באופן מאוד מאוד בולט בשנה וחצי האחרונות. כמה זה חשוב? כמה הלגיטימציה שאנחנו מקבלים מבחוץ חשובה, לעומת היכולות שאנחנו בעצם צריכים מבפנים, עבור ניצחון? תראה, זה בעיקר סוג של פחד. אני אומר לך מדוע. מה קרה אחרי 7 לאוקטובר? מה עשינו בקיבוצים? הזמנו את כל השגרירים והנשיאים לבוא לראות את הזוועות. כן. והראינו להם מה באמת עשו, וכולם מה נחרדו. כאילו אמרו לנו, וואו, זה נורא. ואז מה היה צריך לעשות? אז היה צריך לעשות משהו. זאת אומרת, העולם באיזשהו מקום מבין אותך ולא מבין אותך.
זאת אומרת, הוא מבין אותך בזה שיש לך לגיטימציה להילחם. הוא לא מבין אותך, למה אתה לא נלחם? ואם אתה מושך את זה הרבה זמן, אז הוא בא אומר לך די. תן להם לאכול. ואז אתה נותן לאכול, ונלחם בעזה, ונופלים חיילים. אנחנו מספרים לעצמנו שהעולם יגיד לנו. זה סוג של פחד. אם באמת הדבר שהכי נכון לעשות עכשיו זה למגר את רצועת עזה מחמאס, מטרור, אנחנו עושים את זה, אין ברירה. זה החיים שלנו. אבל האם בפועל, אתה יודע, ככה זה נראה לפחות, אני לא יודע באמת מה קורה, אבל נראה שהרי ביידן עצר... ביידן עצר אותנו, זה ודאי. גם האירופאים לא אוהבים את כל מה שאנחנו עושים, זה ודאי. ממש מחזיקים לך את הידיים. לא נותנים לך להשתלח כמו שאתה... שוב, אתה זוכר את ההתחלה, פחדים מניצחון. בדיוק. מי תקע לנו? לא, שוב, זה לא שביידן בגללו לא ניצחנו, אבל ביידן לא רצה שנצח. נכון. ואני חושב שגם טראמפ באיזשהו מקום בוויז'ן הכי מהפכני שלו, הוא אומר, יאללה, שיסגר פה כבר איזה דיל. כאילו, למה צריך לעבור כל כך דרך זה שיש לי פיגועים בארצות הברית? כולם רוצים, זה הדיפולט המערבי, כי אנחנו סולדים ממלחמות. אבל כמה אנחנו צריכים לתת דין וחשבון למערב, כי אנחנו בסופו של דבר מדינה בחסות. גודל הסכנה, גודל האי נתת לחשבון, לא לעשות חשבון. אם אתה עושה חשבון, סימן שאתה לא בסכנה. ואם אתה בסכנה גדולה, אל תעשה חשבון. כי באמת שאתה בסכנה גדולה, אתה לא עושה חשבון. חס וחלילה, יש איזו תאונה, אתה רץ, אכפת לך עכשיו שאתה בבגדים בדרך לבילוי, אתה רוצה עכשיו לעצור דימום. גודל הסכנה תעיד על התחשבותך במערב. אנחנו בכלל משחקים פה משחק שהוא מותנה בנרטיב הפלסטיני של יורים ובוכים. זו תעשיית תודעה מזה שנים. כל תעשיית המסכנות שלהם, אני הייתי שותף לזה, אני גיביתי את זה, אני צילמתי את זה. הם לימדו אותי איך לעשות את הטריקים האלה. עכשיו אתה בא מקצה התהליך ואומר, וואלה, תשמע, זה רכבות שזזות כבר שנים. רק להכיר בזה, זה כבר ניצחון. רק להכיר במצב שלך זה ניצחון. אני תמיד אומר, אנחנו עכשיו בסבב הרצאות, יש לנו את המהדורת רב מחר וכו'. אז אומרים לי, תעשה לי הקדשה. רוב ההקדשות שלי זה, הבנת השכונה היא ניצחון בפני עצמו. זהו. הבנת השכונה היא ניצחון. אתה תבין ואני אבין ובר יבין והוא יבין וזה, ופתאום אתה תראה את המדינה הדמוקרטית המוסרית, מתכווננת. איך? אנחנו לא נוותר על הדמוקרטיה, על הנאורות, על המוסריות שלנו. דמוקרטיות, ותיקח את זה גם כתחזית באירופה, ואני קצת עשיתי דברים באירופה, כמו שאתה יודע בסדרות שלי. לאט לאט דמוקרטיות ידעו להתגונן יותר בפני אותם כאלה שנכנסים ומשתמשים בדמוקרטיה לפגוע בדמוקרטיה. הם יהיו סופר ליברליות בחייהם, ואכזריות כלפי חוץ. יהיה חייב. מה שאנחנו רואים כרגע, הנטייה ימינה מחדש בכל המדינות. באירופה. באירופה, כן. זה ריאקציה כרגע של מטוטלת. זה אחד כזה ואחד כזה. אני עוד לא יודע איפה זה מתייצב חוקתית. זה לא מה שהתכוונת. זה לא, בכלל לא. אני מדבר על זה שזה יהיה בתוך תהליך שהמדינה תיקח את זה. ככלל, כהבנה, לא כוויכוח פוליטי. היום, לנצח או לא לנצח זה באולפנים פוליטי. אז כנראה אנחנו עוד לא שם. עוד לא שם. בוא נגיד, ביום אחרי 7 לאוקטובר, היה פה איזה דיון? בכלל? לא, למה? מתנו מוטלים לפנינו. עכשיו שכחנו, נכון? זיכרון קצר. אבל המזרח התיכון מזכיר לך תמיד את זה. וואו. אז מה בנוגע באמת לחטופים, שהם הדבר שלדעתי הכי לא... חטופים זה אירוע שלא נוהל נכון. שוב, קודם כל, תמיד לשאול על ההתחלה, מה המטרה, מה האתוס, מה החלום, איפה הכוונות, איפה היכולות. איפה היינו בסוגיית החטופים ערב המלחמה? אני תמיד אומר את הפתרון שאומרים לי, וואלה, איזה פתרון זה. אני יודע למה חמאס חטפו, כי הם יודעים שהחברה הישראלית לא יכולה לעמוד בזה. הנה, הגופות של סינור ומוחמד ויחיה פה, בארץ. שדורש אותם, אתה יכול לעשות את זה קלפי מיקוח. איזה קלפי מיקוח? אין לך עם אף אחד להתמקח. משפחת סינור זה לא מעניין אותה. אותך זה מעניין, למה? אתה מוסרי, אתה יהודי. יהודים יחכו 30 שנה לגופה שחייל בסוריה ויבואו ויביאו אותו לקבורה. זה יהודי. אז נבין את זה, זה חולשה. משתמשים בזה. עכשיו, פתחו מלחמה. רצחו, שחטו, אנסו ועשו את מה שהם עשו. ואתה אומר לי, יש לי 260 חטופים בעזה דאז. זה ירד עכשיו כמעט ב-200. כן. ואתה אומר לי, מה עושים? אני אומר לך, תקשיב. מה הכי חשוב לך? מה הכי חשוב לך? בנוגע לזה, תכלס, שהם יחזרו. יפה. אני עשיתי את עצמי את המשאל הזה ב7 לאוקטובר, ואמרתי, תכלס, שהם יחזרו. למה? כי אני רואה את שתי הרכבות שיוצאות, ואני יודע שאחת תורדף על השנייה, אי אפשר. אם הלכת להביא את החטופים, אתה לא יכול להילחם. ואם הלכת להילחם, אתה לא יכול להביא את כל החטופים. נכון. מה אתה רוצה? תחליט. עצור עכשיו, אל תצא למלחמה ואל תכפה על עצמך צעדים אינסטינקטיביים שאחר כך יפילו לך אופציה כזו או אחרת.
אני הייתי בוחר גם בחטופים. בוודאי. למה? אני מכיר את החברה. במיוחד גם שרובם, רוב החטופים זה אזרחים. אם חיילים היו הולכים לקרב, אתה יודע, חיילים אמריקאים נחטפו. כן. בסדר, שוב, עדיין זה ידיר שינה מעיניו, אבל אנחנו עוד יכולים להבין. אבל זה שיש שם ילדים ונשים וזקנות והלו, מה נהיה? אז אמרתי בהתחלה, תחזירו להם את הכל. מה רוצה סינואר? כך, אני חותם איתו על הסכם, לא עושה לך כלום, צא מהבונקר. צא, כמו פיגוע. בסדר? כאילו כמו שחטפו את שליט. מה קרה אחרי שליט? 10 דקות אחרי, ישראל התייאשה מלחפש אותו ברצועת עזה, ונתנה לחמאס את האופציה להסתיר אותו. חמאס הסתיר אותו 5 שנים, וככה ניהל משא ומתן. לא ניסינו בכלל לחלץ את שליט. הלכנו רק על משא ומתן. ואז אומר להם, תקשיבו. משא ומתן, מה אתם רוצים? מה הוא היה אומר לך? את כל האסירים. תפעד על כך. תן לי את ה-260. תחלץ מעזה הכל, יופי. בנה את הגדר, יופי. תעשה קבורות בקיבוצים, תתאר את הבתים, תבנה את הבתים. אבל זה לא מה שהם אמרו מלכתחילה. הם לא אמרו כל החטופים, הם אמרו גם את עניין הפרויקט הציוני, שהם רוצים שגם הוא יגיע. הכל, בהונאה, בהסכם הונאה אני נותן לך, עם הערבויות. רק תוציא לי את האנשים. מוציא את האנשים, נותן להם לחגוג, ומתחיל בעבודת מטה מאוד מאוד מסודרת, קטלנית ואכזרית של סייבר, להתחיל להסביר לאנשים, לצבא, שהולכת להיות מתקפה על עזה, שעזה לא ראתה כזו. ובראש ובראשונה חיסול כל אלו שיש להם דם על הידיים בהתחלה, מבצעי הטבח, ההנהגה וכו' וכו'. ואת הטיל הראשון הייתי נותן בציר פילדלפי. ומתחיל את עבודת המטה שעדיין לא נעשתה להגירה. ועושה את זה הרבה יותר מהר, אבל זה לא נעשה. אני לא חכם בדיעבד. מה המטרה? אם המטרה היא להחזיר נקמה לחמאס, אז אחי יקר, חטופים זה עדיפות שנייה, צריך להגיד את זה. רוצה מתו אח שלו, אני לא שקר לך. אז זה מה שבעצם אומרים עכשיו הטענה העיקרית של כל מי שבעד החטופים, שבעצם הממשלה מעדיפה מסע נקמה. כן, אבל עכשיו אתה כבר מצב אחר, אין לך עם מי לדבר, וגם מי שמדבר יודע שאם הוא ידבר איתך, הוא ייתן חשוף שאתה את הקלף הזה, אז מה הם אומרים עכשיו? לא. כן. אין לך באמת עכשיו את האופציות האלה, אל תשלה את עצמך, אתה ב-600, מעבר 600 ימי לחימה, אל תשלה את עצמך שעכשיו כאילו כל קלפים פתוחים. נגעת נסעת, אחי, אין מה לעשות. אבל כמה אתה חושב שבאמת מנוהל פה משהו שהוא מסע נקמה? שמסע נקמה, גבנו מהבטן, ודאי. אבל זה גם נכון וגם נצרך וכו'. אבל זה אמור לעשות בשום שכל, זה אמור לעשות בחוכמה. כן. תראה את הניהול של הצבא בהתחלה. זאת אומרת, כל אנשי הקשל, בראשם הרמטכ"ל, הרצי הלוי, ניהלו מלחמה, שגם לא מלחמה, הוא המשיך עם כל הסימפטומים שלו. אתה מבין? שלא לנצח, ופשיטות, להכניס חיילים לבתים. למה להכניס כל כך מהחיילים? כן. אמר לך את זה בריק פה. למה להכניס כל כך, אלוף בריק? למה להכניס? מה קרה? מה? למה? מה, לא נרגו לי מספיק? אני חס מספיק? אין מה לעשות. לא הורדת את הכפפות. יש לזה מחיר. לגמרי. אז הדבר שאני רוצה שעוד נתעכב עליו ברשותך, זה עניין זה מחולק לכמה דברים, אבל כאילו ההנהגה והאשמה, שהיא בעצם, אני מרגיש שיש פה... של החמאס? לא, אצלנו. שבעצם יש פוליטיקה נכנסה לכל הגורמים. אוקיי? אני מרגיש שהרבה, נגענו קצת ברונן בר והמכתב שהוא השאיר, אני מלראות אותו הרגשתי פוליטיקה מאלף ועד תף. כמה אתה חושב שהפוליטיקה בין הצדדים בהנהגה, שזה במערכת הביטחון וכל היוצא בזה ומשפט וזה, לעומת הממשלה, כמה זה קורע אותנו ולא מאפשר לנו לנצח וכן מאפשר לנו להתמודד עם דברים? שואל את עצמו האזרח העזתי, מה, ביבי לא יכול לעשות מה שהוא רוצה? הוא לא יכול לעשות מה שהוא רוצה? גם החזות שכאילו תופסים אותי, מעקרים אותי, לא נותנים לי, זה גם איזה סוג של משהו לא בדיוק מדויק. אני חושב שזה לא ויכוח כזה, זה בכלל לא שני הכוחות האלה שאתה ציינת. אני חושב שזה בעיקר, זה קרב פוליטי ודאי, אבל הוא לא על מי מחמיר במלחמה ומי לא. בכלל לא. זה עדיין מנוהל על רקע 7 לאוקטובר, של מי אשם ומי לא. מי אשם. לא ביררנו את זה מספיק. לא ביררנו את זה. אגב, יכול להיות שבתקופה הזו שדיברתי על 3 חודשים, שעד שקורה, יכול להיות שגם צריכה להתחלף הנהגה. ומי שבאמת כשל, לא בעונש, הוא לא יכול לנהל עכשיו את המערכה. הוא צריך לשבת הבית, לעשות תשובה, לנחם את מי שצריך לנחם. זה לא היה פה תהליך בריא, ואנחנו עדיין בתוך תהליך לא בריא.
בכל מה שקרה, בכל מה שפושה בתוך המערכת. זה לא בריא. זה בעצם קרב על אחריות. מי אחראי? כן, כמו שאומרים בצבא, יש אחראי ויש השם. אתה מבין? אני אחראי, כל אחד אני אחראי, כי הוא השם. כי זה אגו, כי זה הנהגה. ואני מכיר את המקומות האלה, אלה מקומות עם הרבה הרבה אגו. ראית את זה על ראש שב"כ, רואים את זה גם, הם לעשות, זה על ביבי ועל כולם שם. אין מה לעשות. אבל מילא יהיה לך אגו עם קבלות, עכשיו זה הרבה אגו ואתה יודע, יאללה, קח את האגו, בוא ננצח בעזה. מה עושים עם הדבר הזה? אתה יודע, זה כבר נכנס לאזורי הנפש ורוח. אני חושב שהאלף בית של, לפחות לי, בתור אדם מאמין חדש בחיים שלי, ברבע האחרון של חיי, סליחה, של חיי שהיה אז, כאילו בגיל 40, כן. זה עניין של שפלות וענווה. שזה דבר שהוא, אם אין לך, אם אתה לא מול משהו עליון, שאתה מבין כמה אתה קטן, וכולנו מבינים כמה אנחנו קטנים, החיים יכולים להתנדף ככה, אז אתה באמת יוצא מכל הסרטים שלך, שאתה איזה מישהו אינסופי וכו'. ואין את זה, לפעמים הכוח משקר. ואתה חושב ששם זה הבעיה? ברור, זה בעיית אגו, גם כוחנות, והארגון שלי, והארגון הזה, וכו'. זה המון נראות, והמון תקשורת מעורבת בזה, והמון מילות שווא, כמו שראינו על הערכות מודיעין. תשמע, זה התרסקות כל המשענות. אבל יש לזה הסבר. אתה יודע, רבי נחמן אומר, אין ייאוש בעולם, אבל יש ייאוש בעולם. יש. אתה צריך תייאש מעצמך, ולדעת שאין ייאוש בעולם לסיפור היהודי הכללי. מה אדם 70, 80, נסה לשנות, תייאש. מה זאת אומרת? תסביר לי. שלבד אתה לא יכול. זה מה שאין ייאוש בעולם אומר? לא, שהוא אומר אין ייאוש בעולם כלל, זה שאתה לא תתייאש אף פעם, כי אין ייאוש, הקדוש ברוך הוא איתך כל הזמן. אבל בעצם הוא אומר, יש לך ייאוש, תתייאש מעצמך שאתה יכול לבד. אתה לא יכול לבד. אתה חייב את הקדוש ברוך הוא. אתה חייב את התורה, אתה חייב להיות חלק מעם ישראל. ברגע שאתה בעם ישראל, נכנסת למערכות הנצח. מצוין. מה זה אומר? שאין ייאוש בעולם. תזכור, קשה, אנחנו נצא מזה. תחשוב על השואה, תחשוב על מה שהעם שלנו עבר. לכן, זה גם מגיע מהמקום הזה, כן. אתה חושב שבעצם החוסר בענווה אצלם מתבטא גם בהקשר באמת רוחני? זאת אומרת, יש שם משבר רוחני בהנהגה. בוודאי, יש לנו משבר רוחני בעם. וואו. ברור, אנחנו לא באמת שואבים ממקורות הכוח שלנו. בגלל זה הקרב, מי השם? זה הקרב מקדמת דנא, זה בין ישראלים ליהודים. שוב, זה לא בין ישראליות ליהודים, אני חי את הקרב הזה כל יום. אני 40 שנה ישראלי, ופתאום מעדכן תוכנה ליהודי. זה לא דבר פשוט. אבל זה בריא מאוד, כי זה צו השעה, וכולם יש את זה. תראה, כל החטופים, מה קרה לחטופים מתחת לאדמה? איך פתאום נזכרו בקידוש, באמונה? ברור. שהגב לקיר, העיניים מתרומות למעלה. עכשיו, אז אני הבנתי את זה, והבנתי את זה שהגב שלי על הקיר. אבל כל אחד מגיע בשלב מסוים עם גב לקיר. שאלה אם הוא בוחר נכון, זה בחירה שלו. אני גם אשמח לשאול אותך על עצמך בהקשר הזה, מה זה נותן לך, אבל פשוט מעניין אותי גם משהו בתוך מה שאתה אמרת, שהעם ישראל נמצא במשבר רוחני, ואולי בעצם העניין הזה גם של האם אתה מזהה, בשאלתי מקודם זה היה על ההנהגה, אבל האם אתה מזהה בתוכנו את הקרע הזה בין האשמה ואצבעות וכל אחד רואה... כל מה שמתואר כביכול בשיח התקשורתי לא משתקף בעם. תבוא איתי לסבב הרצאות, אתה יודע, יש לי פרויקט גדול של קהילה עכשיו. יש לי פרויקט של ספרים, הרצאות. כל זה אני עושה עם ססון, עם עץ החיים, הוא רץ איתי. אנחנו חדורי משימה, כי אני רוצה להגיע לעם ישראל. בוא נגיד גם מילה טובה לך, ססון היקר. ססון היקר. אגב, שאתה פגשת אותו פעם ראשונה? באשרם בהודו. מה אתה אומר? כן, היינו עושים יוגה. עכשיו, הוא חזר בתשובה, אני חזר בתשובה בדרך אחרת. למה? כי כשאתה נפתח ביוגה, אתה פתאום מבין שיש רוחניות בעולם. לגמרי. וכל אדם שחשוף לרוחניות בסוף הגיע לשורש הרוחני שלו. אבל עזוב את זה, הוא רץ איתי בכל האזורים האלה, אני פוגש את עם ישראל מכל כיוון. עיירות פיתוח, ערים, מרכזי הערים, שמאל, ימין, קיבוצים, התנחלויות. אחי, עם ישראל ב-70% סגור על עצמו. מה אתה אומר? אני אומר לך את זה. זה ה-70% שנלחם. אני מגיע ממחנה השמאל. בכנות, ואני שומע... יותר שמאלני ממני לא היית.
כן? ברור, מה זה מחנה השמאל? לא, אני מתכוון דווקא... אגב, יכול להיות ששמאל כלכלי, שמאל חברתי, כן. אני ואתה ביחד. אני מדבר על שלום. אבל אני לא מדבר על עצמי, אני מדבר על המחנה, אני מדבר מאיפה אני מגיע. אין לי בעיה, אבל אם זה לא מנומק כזה, אתה לא מגיע משום מחנה. כן, אני לא... אתה מגיע מהזיה, מטריפ. כן, אתה יודע, לא מגדיר את עצמי בתוך זה, אני פשוט אומר שמשם אני מגיע. מי נלחם עכשיו בעזה? איך תסביר שאני בגוש עציון, שהוא פחות מ0.5% באוכלוסייה ו7% מהנופלים? אני לא אומר שזה המצב. לא, אבל איך מסבירים את זה? שאתה אומר, איך הם מסבירים? הם מסבירים את זה שאנשים פה במסע נקמה ולא רוצים את טובת המדינה ורוצים דברים אחרים. תשמע, אני לא מאמין שאלה מייצגים משהו באולי 2-3%. אני לא יודע, אולי אנחנו לא פוגשים את אותו עם. אולי. יכול להיות. אבל עם ישראל בבסיס שלו, הוא מבין את התמונה. מבין את התמונה לנגד עיניו. הוא זה שנטבח. הוא זה שעבר את זה. הוא זה ששולח את ילדיו. ואני מדבר איתך על ציבור שהוא עזוב מתנחלים, מרכז, מסורת, ספרדים, כל אלה, אחי, זה קבוצה הכי גדולה, זה הרוב היהודי. רוב היהודי מסכים, מבין את העניין הזה שצריך מלחמה פה. אין ברירה. לא, הוא מבין שאם לא יהיה עכשיו, זה יקרה אחר כך. ואין לו אשליות של יום אחד הוא יהיה חבר של הפלסטינים. מקסימום יהיה איזו הפרדה אסטרטגית מאוד מאוד בטוחה, שדברים כאלה כמו 7 לאוקטובר לא יקרו. כן, זה יותר ברמת בתוכנו, עניין לקחת את רונן בר כמגן הדמוקרטיה ולצאת בשבילו למחאות בכבישי תל אביב. כן, ברור. תראה, אני רואה את כל ההפגנות האלה, זה כואב לי. אני יכול לומר לך שאני מבין שהכל בינינו. הכל בינינו. באמת הערבים, אני מומחה לערבים, אני חי את העולם הערבי, אבל הערבים בסופו של דבר זה רפלקציה למה שקורה פה, בתוך המדינה. ופה אני טוען שהערבים בשלב הזה הופכים להיות ערבים. מערבים הם ערבים. למה? הם ערבים לך, שהם עכשיו צועקים לך, תהיה מי שאתה. הנה, שבוע שעבר הבאתי בערביסטים איזה בישופ, מאיזה כנסייה קתולית, שאומר, איזה מהגרים? זה פלישה. מה זה אומר? שאו שנחזור לדת שלנו, או שיתבחו אותנו בכנסיות שלנו. צודק, זה יקרה. אז או שאתה תמות עבור משהו שאתה אמור להיות במחתחילה נוצרי, או שתיתן להם את המפתחות ותסתלק. מה? וואו. זה עמד פה בפני כל אחד. מי שלא רוצה ללכת להתגייס, מי שלא רוצה לחיות בארץ, אף אחד לא מחזיק אותו פה בכוח. נכון. אני גם חשבתי שאחרי הצבא אני עוזב פה. מה יש לי פה? כן. מה יש פה? סתם מדינה, ארץ אוכלת יושביה, היינו אומרים. אגב, גם מונח כמו על חרבון מלחמת שאתה לא קורא אותו נכון. אבל... למה? איך צריך לקרוא אותו? אחת הפרשנויות, לפחות בחסידות, שהארץ אוכלת את השב שאתה נהפך לארץ. זאת אומרת, אם עכשיו אתה נותן ביס בתפוח, התפוח נהפך לדניאל דושי, כי הוא נכנס לזה שלך. אז שאתה נהפך לארץ, אתה נהפך לדבר גדול, לשכון ארץ ורעי אמונה, אתה הופך לדבר גדול. זאת אומרת, אתה נהיה חלק מהארץ. וואו, זה מדהים. כן, זה חסידות. ספר לי יותר על התהליך הזה שלך. רגע, בוא נגמור את המלחמה, אחר כך נתחיל רוחניות. מה יש עוד על המלחמה להגיד? כן, אתה מעדיף. יש לי עוד דברים להגיד, אל תשכח שיש את איראן. אל תשכח שיש את כל התהפוכות שקורות בעולם המוסלמי הסוני, שזה טורקיה, שזה ג'ולני ומצרים. אני חושב שהקו המחבר בין כולם, שצריכים להתעורר. זאת אומרת, הפלסטיני והשביעי לאוקטובר זה קריאת השכמה, שהיא מנעה מאיתנו כל כך הרבה דמים. אתה יודע מה היה מתוכנן פה, לפחות בגבול הצפון? לא יודע מה, שוב, איזה עם אתה פוגש, אבל אני יודע שתוכנן שם לחטוף ערים. ברור. כן. את נהריה ואת ראש פינה ואת טבריה ואת קריית שמונה, לך היית מסתבך עם הדבר הזה. במנהרות שם אפשר היה לעבור עם מסעיות. בדיוק. ולך תחפש ולך תפציץ ונסראללה נאומים והיית נגנב מזה. יצאנו בקריאת השכמה מדממת וכואבת מאין כמוה. אנחנו משלמים מחיר דמים כואב עד היום, עד עכשיו, אנחנו קוברים חיילים. זה הכל קריאת השכמה לקראת אירוע שאנחנו כבר בתוכו, והוא המלחמה הזו. כל הזמן המלחמה שפחדנו, מצד אחד זה שחרור, אנחנו בתוכה. מצד שני, אתה צריך להתעורר למצב הזה, כי הוא קורה כמעט בכל הזירות. בכל הזירות. כל הזירות יש לך את זה. שים לב על ירדן, ירדן ממלכה מאוד רעועה. שים לב לסימני העצבנות במצרים בצבא המצרי. שים לב לג'ולנים בסוריה, יום אחד זה יכול להתהפך. שים לב, חיזבאללה חוזר לכוחו. שים לב, יש עוד 20,000 נוחמות מחכים תחת לאדמה. שים לב יהודה ושומרון, הם מסתכלים. שים לב לנשק הלא רשוי בערביי ישראל. לא השארתי לך שום זירה חוץ מהים. נכון, אבל ככה זה. בוא ניכנס לאיראן. מה אתה חושב, כמה זה באמת איום? כמה אנחנו... איראן היא איום קיומי
אבל אתה יודע מה, ברמה מסוימת, שלדעתי הפלסטינים יהיו קיום יותר גדול מאיראן. זהו, ככה זה היה נשמע לי מכל מה שאמרת. ברור. עכשיו תראה, לאיראן הם רוצים פצצה, הם שיעים, בתוך הפיצול בתוך האסלאם, זה ברור. ואיכשהו זה אנחנו עומדים מולם, כי אנחנו צריכים לנטרל את זה, אנחנו הילד החכם של השכונה, שלא רוצה להיראות כילד כאפות, והוא צריך לפתור את העניין של הפצצה. ואין ברירה, זה התפקיד שלנו. ואני חושב שיש דבר שהוא יותר מסוכן מהפצצה, זה השלטון האייתולות בעצמו, וכל מה שהוא הפעיל אצלנו 15 שנה, קאסם סולימאני, יצאו מהפכה. הלוואי והיה לנו את היכולת לעשות איזה מתקפה שתפיל את השלטון. כי אז אם תפיל את השלטון, אין לך גרעין. זאת אומרת, הגרעין לא שווה כלום אם אין האייתולות. כי אז הוא לא גרעין, יסגירו אותו יום אחרי, אתה יכול גם להפציץ אותו, חופשי. שלטון האייתולות הוא הבעיה שלך, שהוא אגב מיעוט מתוך העם האיראני. העם האיראני מאוד ומאוד אוהב אותך. העם האיראני זה עם שוחר שלום, באמת אני אומר את זה. זה לגמרי. הייתה אצלי פה תמר אילם גינדין שהסבירה לי את זה באופן מדהים, שאתם מוזמנים להקשיב. אתה מארח פה כאלה שנותנים לך את כל החתיכות של הפאזל. כן. אגב, לעניין, ראיינתי אצלי בקהילה את דוקטור ענת וילף. בטח, היא פה שבוע הבא. אז הנה, אז יש לה ספר שקוראים לו 7 באוקטובר. כן. למה לא 7? כי זה זכות השיבה. עכשיו, ענת לא הייתה במפלגה ימנית, היא הייתה במפלגת העבודה, כן. היא נסעה ונתנה, היא מכירה את זה, מה תגיד עליה? לא, תשמע, אין מה לעשות. מי שקורא ערבית רואה את התמונה. מי שלא, אני לא יכול להתווכח איתו, אתה מבין? אין פה ויכוחים. בגלל זה אני לא יושב באולפנים ומתווכח. אני פשוט ממשיך לכתוב, ולהגיד עוד מילה, ולבוא להרצאות, ואחרי כל הרצאה, לא משנה באיזה קהל, באים אליו ואומרים לי, וואו, לא ראינו את זה ככה. תודה על חיבור הנקודות שהיו אצל כולנו, רק לא חיברנו בין הקווים. מה, איזה קווים אתה רואה שבדרך כלל מתחברים שם? שבעצם הג'יהאד תמיד היה, ולא ראינו אותו. כי הבעיה של דמוקרטיות זה לא רק שהן לא מבינות את המזרח התיכון. הבעיה של דמוקרטיות הן לא מבינות שמתנגשים בהם. כי ברגע שהוצאת את ערך המלחמה, לא רק שאתה לא יוצא למלחמה, אתה לא יודע שנלחמים בך. ואם לא נלחמים בך, אז זה פתיר, אז זה רגעי, וזה טקטי, חוזרים לשגרה, ויש שקט. אבל רגע, אתה יכול למנות לי תקופה שבה נעלם הטרור פה מאז שהקמנו? לא. אז מה קורה? לאן אתה רץ? אתה רץ לאיזה אופק שהוא לא קיים? לא, הוא מחמיר. אתה מספר לעצמך שניצחת ב-67, איך קרה 7 לאוקטובר? אתה מספר לעצמך שהתחלת שלום עם ערפאת, איך קרה את אינתיפאדת אל-אקצא? הגיע הזמן לעצור ולהגיד משהו מאוד קרדינלי בהבנה שלי, לוקה בחסר, כי אני מתבונן בעיניים הערביות. זה הכל. משם התחלנו. אני רוצה שכן, ברשותך... אני רק אסכם ואומר שאנחנו... זה כמו שאחד הולך לרופא, אומר לו, מה הבשורה הטובה, הבשורה הרעה. אז יש בשורה טובה שהתעוררנו, ויש בשורה טובה שניצחנו בהישג יד. לא ניצחון, אבל יש המון זירות שאתה יכול ממש להכריע אותם ולהתקדם ולעשות דברים יפים, וגם לנהל נכון את האירוע הזה. הבשורה הפחות טובה, זה שאתה נפרד מהחלום, פחות או יותר, שיש לך עוד דרך. יש עוד דרך, אני יודע את זה. עכשיו, השאלה אם המלחמה הגדולה יכולה להימנע במתקפה על איראן, בעבודה יפה מול המפרציות, או שעוד שנתיים טראמפ ילך, ואז הם יבואו. כל השאלה אם זה הסבב, זה הסבב או זה הפרה-סבב, והסבב לפני. זה השאלה. ומה שיבדיל את זה זה כמה אנחנו נהיה אקטיביים. כן, וכמה יהרגו בנו, סליחה. סליחה על זה. הבשורה היותר טובה, זה שעם ישראל פשוט הולך לחוות תקופות נהדרות. כלכלה, בום של ילודה, זהות, אמונה, שיבה למקורות. אתה תראה את הילדים האלה שחזרו מעזה. נער, לא משנה מאיפה הוא בא, מקיבוץ, מתנחלות. שם נשק, ירד, גולני, גבעתי, סיירת, נכנס לתת קרקע בעזה, הוא מבין. זהו, יש אויב. קח כל האלה שדיברת, קח אותם למנהרה בשיפה, ושיסבירו לי איך במנהרה בשיפה אפשר להגיע לשלום. אין. כל עזה נבנתה למטה, למטרה אחת, לג'יהאד. וכשאתה רואה את זה, אין לך ספק. ובטלוויזיה לא רואים את זה. נכון, אבל השאלה היא כמה אנחנו באמת יכולים, מה אנחנו יכולים באמת לעשות? אין לך ברירה, אתה חייב, זה לא שאתה יכול. זה התפקיד שלך. אם חפץ חיים אתה חייב להחריט את אלה שלא רוצים שתחיה פה. אין מה לעשות. זו מלחמת הטוב ברע. אגב, זו מלחמה עולמית. שתבין, זה מלחמת עולם נפתחה פה. ואני חושב שככל שנפנים את זה, יהיו הרבה פחות שילחמו בנו. זה מה שאני מקודם, אני רוצה רציתי שתרחיב. זאת אומרת, הכל מתחיל באיראן, ובציר השיעי... זה לא מתחיל באיראן, זה קודם מתחיל באיראן,
מתחיל בעולם של האסלאם הסוני, שמתנגש במערב, וקטר, תשמע, קטר, חביבי, זה מנוע. לדעתי אף פעם, בכל תולדות ההיסטוריה, 300,000 בני אדם לא השפיעו כל כך על העולם, כמו שמשפיעים היום על העולם הקטרים. ואני מדבר איתך, הם עובדים על אינדוקטרינציות שקטות באוניברסיטאות, באומנות, בכדורגל, בתקציבי ענק באירופה. הם הולכים בגדול, חביבי. תכלס, קטרים מסוכנים לא פחות מהאיראנים. אבל מה תתפוס אותם? על חיוכים? על כסף? על אגודות צדקה? קטר אם הייתה רוצה את חמאס הייתה מסיימת ביום. סוגר אותה, ברס חמאס נגמר. פתאום. רגע, אבל כשאתה אומר מלחמת עולם, אתה בעצם, אתה לא מתכוון לבעצם לא הסין, ארצות הברית. אגב, זה גם חלק מהמתיחות. אני לא יודע להבין את האינטרסים, אבל אני יודע שיש כוחות שעולים. איך אני מבין את זה? אני רואה את המזרח התיכון, איך הוא מתארגן. מצרים רוצה את סין, איראן רוצה את סין. מי רוצה את ארצות הברית? אולי סעודיה. למה? כי האיראנים רוצים את סין. אתה מבין? זה הבין גושיות. יש מדינות במזרח התיכון עם אתוס מאוד מאוד גדול של ההיסטוריה שלהם. פרעונים רוצים להיות שולטים, סיסי, ארדואן רוצה להיות סולטן, סדאם חוסיין רצה להיות נבוכדנצר, הפרסים רוצים לחזור לגדולתם כאימפריה תרבותית עשירה. זה לא נעלם. אף אחד לא שכח את החלום שלו במזרח התיכון. הבנתי. ולכן, אז יש לך גם את זה. ומה, אתה חושב שהסינים פריירים? הם סתם מייצרים לנו את כל המוצרים הזולים האלה? כסף. ברור. יש פה צבא. תראה מה קורה מרוץ חימוש. היום ילד אוקראיני יכול להפיל לך מפציץ רוסי ברחפן שיוצא ממסעית שלא יודעים מאיפה הוא. כטב"מים. מה זה? הטורקים מייצרים כטב"מים, מחו את זה לפקיסטנים נגד הודו. הסינים, העולם... העולם מתחרפן. בוודאי. מה בנוגע לסונים שיעים כרגע? הקרב הזה. זה עדיין הקרב. תראה, זה עדיין הקרב, אבל כל אחד מנסה כאילו לייפות את זה. עכשיו מצרים רוצה להיות חברה של האיראנים. למה? כי יש את הציר הסיני, לא הסוני. אבל ראית מה קרה בסוריה? המלחמה הזו בת 1350 שנה פעפעת ומחכה עד היום להכרעה. ככה הוכרעה סוריה. ואם היה אפשרות לאנשי ג'ולן, הם נכנסים ללבנון וגומרים את נסראללה ביום אחד. זו מלחמת יום הדין. האסלאם נולד לתוך המלחמה הזו. זו מלחמה שלא תיפסק. עד אשר אחד הצדדים יוכרע. אגב, כמעט לא היו מלחמות במהלך 1300 שנה האלה גדולות, אבל מאחר וכבר יש מדינה איראנית, שיעית, ראשונה, זו הסיבה שהיא גם רצה לגרעין. זה המלחמה במזרח התיכון. רק ככה אתה צריך לראות את השכונה. אבל האם בעצם הקטע הוא שהרבה, אני גם אתה אמרת את זה בפעם האחרונה שהתארחת פה, שזו מלחמה אפילו עוד יותר עמוקה מהמלחמה ביהדות אצל האסלאם. ברור, ברור. אז לאן זה הולך? זאת אומרת, אנחנו... היהדות היא במעגל השלישי של האסלאם הקלאסי. באסלאם הקלאסי, תראה, בואו ניקח את שתי התנועות הרדיקליות הכי חזקות באסלאם, שזה דאעש והאחים המוסלמים, או אל-קאעידה והאחים המוסלמים, הסלפים והאחים המוסלמים. בגדול, שניהם יוצאות לקרב. חלקם גם, שניהם כמעט עם טרור, כל אחד בדרכו. קאעידה, טליבן, דאעש, כאלה, מה אומרים? האסלאם הוא הבעיה, אנחנו צריכים להציל את האסלאם, האסלאם בתחת מתקפה, יש כופרים, יש אדמות אסלאם ברוסיה שכבשו, יש אדמות אסלאם בסוריה, זירות ג'יהאד. האחים המוסלמים אומרים, תשמע, זה בכלל לא הסיפור. הסיפור המוסלמי. הוא הולך למסגד, אשתו עם כיסוי ראש, הילדים שלו לומדים קוראן, יש מסגד ליד הבית, הם לומדים בחינוך, זה העניין. אחר כך, לא תצטרך את הג'יהאד. זה הג'יהאד השקט, אוקיי? שני הפסים האלה, הם פסים שהם מובילים את האסלאם להתנגש בהרבה מקומות. בין אם זה רועש, בין אם זה שקט. זה קרב אחד. הקרב של הסונה והשיעה הוא קרב שטבוע בתוך האסלאם, בעצם היות האסלאם מפוצל, מה לעשות, הוא נפרס גיאוגרפית, ואין מה לעשות, אי אפשר להתחמק מהדבר הזה. מתי זה יבוא לידי ביטוי? יש יכולות. זה הכל. יש להם יכולות, הם יראו אותם. עכשיו הגיע המצב שהעולם הסוני בא להיות חבר שלך, ואומר לך, תגן עליי, תגן עליי מפני האיראני. ואתה צריך לעשות את החובה הזו, זו הסיבה שאנחנו חייבים לאמירויות. למה? כי חתמת הסכם. אל תשגע באשליות. כן. אבל מה היה בעצם המעגלים? אז זהו. אז הדאעשים והדאעש אומר, המטרה זה הכופר. מי הכופר? השליט המוסלמי. הוא הכופר.
ואחריו המוסלמים הלא טובים שגרים פה. ואחריו היהודים והנוצרים. אנחנו מעגל שלישי. האסלאם של האחים המוסלמים כבר לוקח את זה קצת צעד אחר. הוא אומר, המקום הכי קדוש זה אקצה. והסיפור המאבק הפלסטיני. ולכן אתה כבר במעגל ראשון שני. כי אין לו קרב עם השליט המוסלמי, הוא רוצה מסגד. אבל אתה מתאמת אל אקצה. בגלל שהמאבק הפלסטיני כן לקח את זה לשם. ואתה בבעיה. לכן אין לי בעיה עם רוב האסלאם באינדונזיה, בג'קרטה, במקומות האלה. הם היו שמחים שאני לא אהיה. אבל הם לא מאיימים עליי היום. מי שמאיים עליי זה אינדוקטרינציה פלסטינית חמאסית, שנמצאת ביהודה ושומרון, שלמורת רוחו של ישראל, אבו מאזן, אסור להניף דגל חמאס בעזה, ברמאללה. חמאס אסור בסעודיה. חמאס אסור במפרץ. אצלנו מותר. כן. אז הם יודעים להתגונן בפני הדבר הזה, מדינות ערב. אבל אתה יודע, זה עוד קיים, האינדוקטרינציה של האחים המוסלמים בתוך המאבק הלאומי הפלסטיני, זה דבר מאוד מאוד חזק. יש את חמאס בעזה, יש את ראאד סלאח שמתפמפם את זה עוד ועוד, הם בונים את זה. ג'יהאד לא בהכרח עכשיו, אבל בוא יבוא. כן. העניין של השבטים, שבעצם החמולות וביניהם יש את עוד יותר מריבות מאשר כל דבר אחר. כן. איפה זה נכנס בהקשר של מה שקורה, גם מסביבנו פה, ברמת, אתה יודע, האזורים ממש הקרובים, וגם ברמת איסלאם כולו. תראה, אם עכשיו בחברון, זה מישהו יראה במישהו. לכאורה פלילי. בית משפט, שוטר, בית כלא, משטרה, הולכים. זה לא קורה. כי יש שתי מערכות חוק שהיום קיימות בשטח. יש את החוק של השבט, חוק עשאירי, חוק השבט, ויש את חוק המדינה, חוק הקוראן, בסדר? חוק הקוראן, שהוא בעצם שואב מהקוראן. הקוראן בעצם בא לחצי ערב במאה השביעית, כדי לגמור עם כל המנהגים האלה של הנקמת דם, ושל הירי, הנקמת דם שלא מפסיקה, העניין של שבטיות, להוציא את הזהות השבטית, אלא להפוך את זה לכלל אסלאמית. הוא לא הצליח. ברובו האסלאם לא הצליח. השבט נשאר היחידה הכי חזקה בשכונה שלנו. זה לא החלק המרכיב שהפך אותם לכאלה מיליארד ופלוס. כן, אבל האסלאם מצד שני גם התפשט. כן. והכניס עוד אנשים לתחת האסלאם. אבל עדיין האסלאם, השבט זה היחידה, זה לא סייקס פיקו איך שחתכו את המפות. כן. והיום אם אתה רוצה לסגור משהו, לך סגור עם השבט. יש גם מערכות עדינות, לפעמים זה משתנה ממקום למקום. זאת אומרת... בין המדינות, אבל זה בעצם מה יותר חזק? אם אני עכשיו, גם באינדונזיה, גם אינדונזיה זה לא חברות ערביות, זה לא חברות מדבר. אז על מי בדיוק אנחנו מדברים? אנחנו מדברים על סעודיה, אנחנו מדברים על האמירויות, אנחנו מדברים על הירדן, אנחנו מדברים אפילו על לבנון. המזרח התיכון הוא אתני, פרופסור ברנרד לואיז אמר, גדול המזרחנים, שנפטר בגיל 103, אמר, מפת המזרח התיכון עדיין לא נכתבה, כי אתה עוד לא רואה. יום אחד אני אראה לך מה נראית מפת השבטים במזרח התיכון, אתה תראה כמו פאזל של הילדים, הכל כזה. תחשוב מפת השבטים בסיני. בדואים. למה אבו שבאב נגד עזה? זה שזה חמולה, רצחו לו את החמולות, רצחו לו ב-2007, עכשיו הוא נוקם. איך קדאפי נפל? ראש המשמר הנשיאותי שלו, קדאפי הרג לו את אחיו, הוא נקם. הנקמה נשארה. האסלאם לא רצה את הנקמה, אגב. האסלאם רצה לגמור עם הנקמה. רצה שיהיה משפט מוסרי, כמו אצלנו, מידתי. זה לא ילך. כן. אחד הדברים שמקודם, שהכי נגעו לי בכל מה שדיברנו עליו, נראה לי שהכי גם הפילו לי הסימון, זה שלא מסתכלים פה בכל המערכות והביטחון הגדולות, על המרכיב של זה בעצם, אתה מדבר פה עם שבט, אתה לא מדבר פה עם מדינה. איך אתה תעשה בעצם הסכם שלום עכשיו, שבאמת יחזיק לטווח? אז יש יחידות גיאוגרפיות פוליטיות הומוגניות יותר ופחות. מצרים היא יותר הומוגנית והיא פחות שבטית, כי מקדמת דנא היא תרבות נילוס. באמת, חיו שם לאורך הנילוס, פחות שבטי, עדיין יש איזה אתוס, בסדר. אבל כל שאר המזרח התיכון, מה זה? זה רק שבט, רק שבטים. ברור. גם בתוך מצרים יש שבטים נובים, ויש יותר מקוריים, יש כאלה שהם תוצאה של הגירות, אבל זה שולי. המזרח התיכון בעיקרון הוא בדואי, הוא שבטי הערב, שאליהם הגיע האסלאם, והשבט לא יצא מהאסלאם, ההפך. אני חושב שהשבט ניצח את האסלאם באיזשהו מקום, מבחינת חוקים והובלה. כי הנה, אנחנו מתנהלים פה על נקמה, והנקמה לא הייתה אמורה להיות באסלאם, ועוד הרבה הרבה דברים
שהשבט הביא, כמו לדוגמה טריטוריה, קדושת אדמה, שבטים היו מהגרים. מה הבעיה? אין, זה לא מרכיב באסלאם? אז זה גם נעלם. אני אתן לך דוגמה שהקוראן בעצם רצה אחדות, הוא רצה אומה, כלל אסלאמית, הוא רצה אחווה. עכשיו, יש את האחווה הזו, הגעתי למסגדים בארצות הברית, היי בראדר, כולם בסבבה, אבל באמת, שיש מלחמה, תראה כל אחד דואג לעצמו. כן. הסולידריות הערבית היא מבחינה חיצונית, ובפנימית, יש לך אבו שבאבים. אתה יכול בשנייה, אז כל המודיעין שלנו נולד מהפיצולים האלה. כן. אז אוקיי, שאלה שכזה מתוך ההקשר באמת של הבנת האסלאם, משהו ברמה יותר שורשית, של האם אפשר להיות בעיניך מוסלמי הדוק, ואתה יודע, ירא אללה, ולקבל קיום של יהודים, ולכלול יהודים בתוך החיים. אני יודע שזה כתוב בקוראן, אבל כמה זה באמת נוכח בחייו של מוסלמי? לפעמים לא קשור מה כתוב בקוראן. זה לא קשור. כי אני חושב שגם הרבה מוסלמים שאני מדבר איתם בכלל לא יודעים מה כתוב ומה לא כתוב. האסלאם במצב הוא בסוג של מלכוד, שזה כמעט לא קשור מה נכתב, כי בקוראן יש המון דברים. מצד אחד יש לכם בכופרים, מצד אחד אל תהרוג נמלה, מצד אחד כל אדם עולם. הוא גם נכתב בתקופות שונות, במצבים שונים, שמוחמד חשב שהוא יקבל את היהודים, אחר כך הוא דחה אותם. בלי קשר, אבל יש הכל באסלאם. אתה יכול למצוא, בקוראן אתה יכול למצוא מה שאתה רוצה. אתה יכול למצוא לגיטימציה לטרור, אתה יכול למצוא לגיטימציה להמון שלום. בתנאים, כן. זאת אומרת, זה כזה נתון לפרשנות. כן, זה נתון לפרשנות. עכשיו דוגמה, קח דוגמה את נשיא מצרים. הוא רוצה להגביל את הילודה. הוא בא למופתי של מצרים, אומר לו, תכתוב לי פסק הלכה שרק מותר ילד אחד במשפחה. הוא לא יגיד לו זה נגד האסלאם, הוא לא מה לעשות, השליט מבקש, אני כותב. גם אם זה נגד האסלאם. כן. עכשיו מוחמד בן סלמן נותן לכל הזמרות האלה, המערביות, לא זוכר איך קוראים להם, להופיע בסעודיה, בג'דה. אוי ואבוי, אישה אסור לה לנהוג לפני כמה שנים, עכשיו יופיעו פה בנות חשופות, תכתוב לי, בדעה ובאשר. כי יש מערכות כוחות שיכולות לקפל את זה, לקפל את הדבר הזה. מצד שני, יש פסקי הלכה נוראים, על יוסף קרדאי, הוא הוציא פסק הלכה, שילד יהודי הוא יהיה חייל, ואפשר להרוג אותו שהוא קטן. כן. ככה הוכשרו פיגועי התאבדות. יש הכל. אבל זה בעצם... השאלה מה הכוח שדוחף את זה. כן, אבל כמה זה... אוקיי, דיברנו על ערביי ישראל. זה מוסלמים מסוג אולי מאוד מסוים, אבל הם לא באמת... בתוך... אוקיי, בלהיות ערבי ישראלי, האם יש משהו שיכול להכיל יהדות בתוך האסלאם שלהם? כנ"ל גם לפלסטינאים. זו שאלה אם יש יחסי כוחות. תראה, ראאד סלאח הוא מפיץ את התיאוריה האסלאמית במסגדים. לפעמים אפילו תחת עינינו פקוחה כביכול. הוא לא אומר צריך להרוג יהודים, בכלל לא. אבל הוא מדבר על התפקיד של האסלאם, על זה שיש אויבים לאסלאם, על זה שיש אויבי אללה, ככה אנחנו גם מכונים. כן. ודי לראות את האינדוקטרינציה אצל הפלסטינים. כל אחד לוקח מזה, לא צריך את זה בכפית, כל אחד מבין פחות או יותר. אז אתה אומר, זה לא ממש... שראאד סלאח אומר, אל-אקצא בסכנה וחופרים וזה, כולם מבינים כבר את המסר. פשוט הוא לא יכול להגיד את זה, אז הם מבינים את העניין. אז זה רק משחקי כוח, אין פה באמת... זה משחקי כוח, שליטה של שליט ווקטורים וכוחות, לאן הם לוקחים את האסלאם. אני יודע שרוב המוסלמים לא הסכימו עם 11 ספטמבר. וואלה. אבל לא שאלו אותם. בלאדן לקח את המטוסים, הכניס ושם להם עובדה מוגמרת. כן. ובסופו של דבר, למה העזתים באמת, לא משנה, הם תמכו בחמאס, אבל מישהו שאל אותם על 7 לאוקטובר, ואני מאמין שרובם היום אומרים שזו טעות. שמחו והם טעות, אבל מי שואל אותם? אין, יש מנהיג דיקטטור, וזה רוב שליטי הערב, שהם יכולים לקפל גם את המופתי ולעשות זה. מה, המופתי של אבו מאזן לא כתב פסקי הלכה נגד חמאס? כן. מחמוד דבש בעצמו היה חמאסניק, עבר לאבו מאזן, כותב הפוך. כן. מה זה אומר? שיש בעיה גדולה של פרשנות באסלאם. הוא נתון לפרשנות. זאת אומרת, זה לא, אתה לא יכול ללכת למקורות לא לכאן ולא לכאן. זה לא יעזור לך. וואו. אם עכשיו שייך באיזה בית, במסגד בבלגיה, אומר למאמינים שלו, טוב לרצוח כופרים, הם יעשו את זה. והוא לא יצא טועה, והוא לא יצא גם צודק. א', כמה זה דומה ליהדות? שונה לגמרי. שונה לגמרי. פעם הרמב"ם דיבר עם איזה שייך, אז הוא אומר לו, תשמע, זה די דומה. הוא אומר לו, בוא אני אעשה איתך מבחן. אני אדבר במסגד. אגב, לי יצא לדבר במסגדים. לפעמים אמרו לי, הייתי במסגד בבומביי. רואים לך במזרח התיכון. אמרו לי, שייך, תעלה לדבר. דיברתי איתם על פרנסה, מעל הדברים, אף אחד לא סתר אותי.
כי איכשהו, אתה יודע, זה איפשהו קיים. אז אומר לו הרמב"ם, בוא תעלה, אני אעלה לדבר במסגד, עלה, דיבר. אמר לו, אחלה. אמר לו, בוא אני אביא אותך עכשיו אלינו. עלה לתורה, כל פסוק, אם תקדים אותך. יהדות זה, יש לך מסורת של 4,000 שעה, אתה יכול לזוז מילימטר. כן? בטח. הילד שלי, בן 14, קורא מסכת שבת, שנכתבה לפני אולי 2,000 שנה, וזה אומר לו מה ההלכות של שבת. אתה נכנס להיכל הספר במוזיאון ישראל, ואתה קורא את מגילת ישעיהו כפי שנחשפה במגילות הגנוזות, בכתב עברי, לפני 3,000 שנה, תגיד, איפה זה קיים? היהדות היא מדויקת ברמה הלכתית. גם האסלאם הוא שריעה, הוא דת הלכה, אבל זה בגלל ההתפשטות לאסלאם על מאות תרבויות בזמנים שונים, יצא מזה הרבה. מה, אתה חושב שהאסלאם הוא אוזבקי דומה לאסלאם הפלסטיני? אתה תבוא לאוזבקיסטן, אתה תגיד, בונה, אחי, אחלה. אנשים חוזרים ממרוקו, אומרים לי, וואלה, איזה אחלה... אבל היהדות הספרדית והאשכנזית, אין בה את ההבדלים דומים? זו אותה יהדות. סבא שלי שהגיע פה אחרי 2,000 שנה, יש לו אותם תפילין שיש לאשכנזי. אומנם לא אותו סידור, אבל אותם תפילין, אותם שבת, אותו הכל. ככה. זה היופי של האמת. כי היהדות יש לה הלכה שהיא נחתמת. באסלאם אתה פתוח להמון פרשנויות. זה המלכוד של האסלאם, אבל זה גם הכוח שלו. כן. שהוא מצד אחד יכול לעשות ככה ויכול לעשות ככה. זה גם למה קשה להבין אותו. בדיוק. כי אתה אומר, רגע, זה בסדר. אתה יודע, אני פגשתי בגרמניה, במהלך הסדרה שלי את אחמד מנסור. אם הוא בארץ, תעשה איתו פודקאסט. הוא היה איך קוראים לו? עם בן החמאס, שאיתו דיברת, אני כל כך רוצה לדבר איתו, וואו. כן, מוסאב, הנה, הייתי עם מוסאב פה בזה. אני נראה מתון ליד מוסאב. עכשיו, אתה אומר לי, תקשיב, מה הקטע של מוסאב? מוסאב הוא לא מחופף, הוא גדל בחמאס, הוא מכיר את הסכנה. הרי מה מטריע? מה הטענה של כל המזרחנים, שלא שלומדים ערבית, שאתה מארח פה הרבה? ראינו, זה ככה. מוסא בא מתוך בית חמאסי, אני הייתי עם זבדי בבית, אני הייתי בחמולה בחברון, אני יכול לומר לך, אחי, סכסוכי חמולות תמיד יהיו, כי הסיפור, אני ראיתי שכנים נקטלים נגד עיניי, בכיתי, אמרו לי, למה אתה מוכן? זה השכנים, אמרו, ככה, רבים כל כמה שנים. אבל למה? בוא נעשה חלוקה. אז אמר לי, נאי, אני כותב את זה בסדר, תגיד, אתה חושב שאנחנו רבים על החניה? אנחנו רבים כדי לדעת מי אנחנו, כי שבט לא מתערבב. אנחנו הורגים כדי לדעת מי אנחנו. זה קרבות זהות, שאנחנו בתור יהודים לא שייכים לזה, אנחנו משהו אחר בהיסטוריה שלנו. אנחנו 2,000 שנה לא רצינו כלום. אתה הרי שמעת פעם מישהו עשה פיגוע נגד גרמנים? לא העניין שלנו. העניין שלנו זה לקיים את המצוות שלנו, כדי להמשיך את הדרך אבותינו 4,000 שנה, עד למה שמובטח לנו. סטו. אני יכול לשאול אותך על תתחיל. אז פשוט אני יודע שאתה רוצה לשאול, בבקשה. זה ממש מעניין. לא, די, גמרנו איראן. מה בעצם, יש את הסיפור המאוד יפה של איך שמצאת את היהדות, אתה יודע, זה סיפור נורא, אני לא יודע כמה שיחקת לתוכו גם, אתה יודע, זרמת עם כמה שזה בעצם סיפור יפה, לעומת כמה הוא באמת, אבל לא במובן מציל. הוא תמיד כך חושב שהוא סיפור תהליכי מאשר פצי. עשו מזה, כאילו, זה נורא... מה לעשות, ככה צריך לספר סיפור. בדיוק, זה דרך יפה לספר סיפור. אבל מה בעצם היום מחזיק אותך כל כך, אתה יודע, אתה אחד כזה מסבירים הגדולים בעיניי של יהדות מודרנית ישראלית חזקה, אתה יודע. אני גם עושה פרשת שבוע, כן. ביכולות הקטנות שלי, כמובן, יש לי חיזוק יומי שעשיתי לך, אני שוב 1.5 דקות בוואטסאפ כל יום. כן. מה מחזיק אותי? כן. תראה, קיומו של אלוהים בעולם לא היה חדש לי. אני לא באתי מהתשובה, לא הייתי אתאיסט. זאת אומרת, לא עסקתי בהכחשת הקדוש ברוך הוא, כי לא היה לי פנאי לזה. הייתי עסוק בעצמי. הייתי אגואיסט. הלכתי לקריירה שלי, ללימודים שלי, לטלוויזיה שלי. ידעתי שיש כאלה שמאמינים באלוהים, ולא גם התווכחתי איתם. שזה נראה לי טיפשי. כן. כאילו, למה? מה זה צריך את זה? ריצ'רד דוקינס, אני לא יודע אם אתה מכיר אותו, הוא האתאיסט הגדול ביותר בזה, הוא מגדיר אגנוסטי. אגנוסטים, חסרי הדת, כן. לא, זה פשוט, הוא אומר, אני לא אומר שאין אלוהים. אני פשוט לא אומר שיש. אני לא יכול עכשיו להתווכח. נכון, אתה יודע מה? זה לא משנה לדיון. כן. גם לי לא משנה את הדיון. מה כן שינה לי? אם אני יכול להתנהל בשמחה בחיים האלה בלי אלוהים. והגעתי למסקנה לשוקת שבורה,
אחרי המון המון שנים של פרסום ומיצוי, ממש מיצוי של החיים, שהבנתי איזה רגע תשמע, הכל מתקלה פה. כאילו, כשאתה מגיע לתחושת מיצוי בהרבה הרבה נושאים בחיים, אז אתה אומר, מה שאמרה משוררת רחל, ואולי לא יהיו דברים מעולם. כאילו, מה זה? למה באנו? וואו. עוד סטייק, עוד מסיבה, עוד שחטה, עוד בית, עוד ריהוט, עוד ספה. די. ואז אתה אומר, לא, הכל בסדר, חוזר למסלול. ולאט לאט מתחיל משהו לתקתק. בדיעבד הדבר הזה של סיפור החיים שלי, שרכבתי על אופנועים והלכתי לערבים, בתכל'ס זה היה לחפש, לא את הערבים ולא את האופנועים, זה היה לחפש את הקדוש ברוך הוא, לחפש את הבועה האינסופית של החיים. הדבר המדהים הזה, אי אפשר לתאר את זה. זה החלק הנשמתי. וכשהבנתי שחסר לי, פשוט הלכתי לשם. אם לא היה חסר לי, אני לא חזרתי בתשובה, כי נגלה בפניי איזה מחזה אלוקי, כמו של הנביא יחזקאל, ראיתי את המרכבה או את חזון העצמות היבשות. אני לא הלכתי ברחוב וראיתי ברק ואמרתי, וואו, קדוש ברוך הוא, תודה, היית צריך להוריד ברק בשביל יחזקאלי. שום דבר. אני חזרתי בתשובה, איך שפייגלינג מכנה את זה, מסיבות פוליטיות, חברתיות, סכסוכיות. אין לך ברירה להיות שמח אם אתה לא עם אלוהים, נגמר. ברגע שהבנתי את זה, בכיתי מרוב באסה. שעכשיו אני צריך לקחת את כל הדבר הזה על הכתפיים שלי. ולקחתי החלטה, בחנתי את זה 2 סעתי לאומן, פעמיים, הייתי בהודו עם כל הספרים, ישבתי, קראתי, ואחר כך אמרתי, איפה חותמים? תן לי, אני חותם. טק, שבת, אישה, ילדים, בוא. למה? מה מצאת? מיציתי, לא מה מצאתי. כן, זה אני מבין. קודם כל מיציתי. סגרתי עם עצמי שאופן החיים הזה שחייתי אותו, מה שנקרא החילוני, הליברלי, העולם, החסר גבול, ללא ערך, אין ערך, אתה יודע, לא ערך, וואלה, בן, בת, זהות, אוסטרלי, נורווגי, אין כזה דבר. הפוסט-מודרניזם פירק אותי לרמה שלא הייתי שמח. ואז שאלתי את עצמי, איך אני יכול להיות שמח? אבל מה במציאה של, אני מניח שזה באמת לא הקדוש ברוך הוא, כמו שאתה אומר, שהוא כבר לא היית באיזה מערכת יחסית. זה חידוש לי. השאלה אם אני צריך אותו. אבל ביהדות מצאת משהו שנותן לך שמחה. ביהדות אחר כך מצאתי שזה המתכון, וזה המשך דבריי, זה המתכון שבו היחידי בעולם, כאילו, התורה, המצוות, קיום שולחן ערוך, זה המתכון היחידי בעולם, להחזיק את האור כאן, שהוא לא יישפך לי, כמו שהיה בחיים הקודמים. יש המון אור, והוא גנוב. אני יכול להשיג אור בנסיעה מהירה על אופנוע, בסמים, בהזיות, בסרט טוב, בכיף, במסיבה, בצחוק, ביחסים, ברגש, בנפש, במה שאתה רוצה. זה נגמר. זה נגמר. אתה מגיע לאיזה רגע שאתה אומר, אני מוכן לאינסוף. אני מוכן למשהו גדול ממני. ואיפה זה? אני רוצה את האור פה. אני רוצה להיות עם אור. אני רוצה לתת מקום לנשמה בחיים שלי. והנשמתיות הזו היא הדבר שחיפשת כל חייך, רק אתה לא יודע. היהלומים היו בתיק שלי, אני פשוט צריך להכיר אותם. ופה התחלתי מסע ליהדות, להכיר את הקדוש ברוך הוא, על פי המתכון והמרשם הרפואי של רבי נחמן. וזה הדבר הכי נפלא שקרה לי בחיי. כי אני אומנם פחות מגניב מאז, והיום שידרתי את זה של הערפאת, אז אמרו, בונה, איזה יפה היית בלי זקן עם הטלטלים. בעיניי לא. אני היום פי כמה לדעתי ביופי פנימי, כי אני פחות מוטרד. אני מקבל את החיים האלה. אני בקשר עם הקדוש ברוך הוא. אני עושה שבת עם הילדים שלי, אני שמח ללכת לתפילות, אני שמח לטבול במעיין, אני שמח לנסוע לאומן, אני שמח לעשות חגים. יש לי שמחה. אבל, אוקיי, אז גם... זה לא מתנפץ, אתה יודע, אין לזה מה שנקרא דאונים והנגוברים. זהו, אמרת שזה האור היחיד שאתה מחזיק והוא לא נשפך. כן, אבל זה לא אומר שלא קשה לי בחיים, זה לא אומר שיש לי בעשות, זה לא אומר שיש לי קשיים, יש לי פי מיליון קשיים, אני מחזיק על הכתפיים שלי, לא רק 8 ילדים, משפחה, בית, שהוא בית יהודי, זה מערכות כבדות. ברור. אבל אני עם פי 1000 יותר אנרגיה. אבל כשאתה אומר שמצאת את החלק הנשמתי, האינסופי, יש גם את החלק שאתה דיברת על, אני שמעתי את ההתרגשות בעיניך, כשאמרת את הקטע של אתה חלק מ3,000 שנה, אותם הלכות. זה מדהים. זה גם החיבור הזה לאינסוף אחורה. בטח. פתאום הבנתי
גם למה לא אמרו לנו את זה בבית של אסור להתחתן עם גויות, אבל הם דאגו מזה. דאגו מזה. כי הם באמת העבירו מקל אחד לשני 2,000 שנה, 3,000 שנה, ופתאום אתה רואה את זה. עכשיו, שאתה חי, שוב, גם אני החלפתי מקום, אני גר ביהודה ושומרון, אתה הולך למערת המכפלה. וואו, קברי האבות, אני חלק מדוד המלך, פתאום אתה מתחיל להתמלא בעוצמות ובקשר. יש כתוב בפסוק בתהילים, בפרקים הראשונים, בני אתה היום ילדיתיך. תחשוב מה זה להרגיש שאתה נולד כל יום. איזה התחדשות. הרי מה הסיפור שלנו בחיים? זה התחדשות. יוגה וזה מה לא עשיתי, וזה תמיד מחדש, אבל נגמר. אתה עייף. נגמר. אומר קהלת, כל הדברים מגיעים. תחשוב ספר קהלת. הוא אומר לך, אחי, אין לך את השטחת השמש. עזוב, כל הדברים מגיעים. הכל אותו דבר, הכל זה. נו, אז מה המסקנה שלך בסוף? קהלת, החכם באדם. אז איך מסתיים ספר קהלת? סוף דבר, הכל נשמע, את אלוהים יראה מצוותיו שמור, זהו. זו נקודת ההתחלה. וואו. עכשיו, אני בא ואומר, מי אני שאני לא אנסה את זה? אין מצב שאני עובר את הגלגול הזה ולא מנסה את זה. וניסיתי את זה, ואני עדיין שם. ולנסות את זה, מה התגלית שעושה את זה כל כך משמעותי? שזה באמת נכון מה שאומרים לך, וזה באמת מיוסד על אדנים של אור, שכנראה מי שברא אותך ידע מה טוב לך. אני לא מדבר איתך על יחסים בינו לבינה, ונישואים, וברית. שגם. כן. אחי, אני אומר לך, זה כמו כל החיים לאכול פעורים, ויום אחד להיות בהיכל של הצדיקים. מה זה? זה פשוט תפיסה שאתה הבן של המלך, אתה בחצר המלך. זה עכשיו נכון, אנחנו כולנו תוחים את החיים והחנייה והכל, אבל יש לך תחושה שיש תכלית לעולם, ויש סיבה, ויש דבר שקוראים לו אמונה, ויש דבר כזה שקוראים לו הכל לטובה, וכנראה אתה חלק מהשגחה עצומה שאתה סיפור אהבה. מה, למה שאני לא אחיה את זה? יש לי חברה ממש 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 קרובה, שבימים אלו חוזרת, אני לא רוצה לשים לה הגדרות. כן, מה זה לא אהבתי את זה בהתחלה, הוא חוזר בתשובה. כן, זהו, היא לא אומרת דברים כאלה, אז אני לא אגיד את זה גם, אבל שאלתי אותה מה היא מוצאת, והיא אמרה לי שהיא מרגישה אהובה כל הזמן. ודאי. הרי רצונו של האדם להרגיש תמיד אהוב. ובדרך כלל אנחנו לא מקבלים את זה מהמציאות, כי להורים אין זמן ואוהבים אותנו. ועכשיו, שאתה הולך לגנוב את האהבה בחוץ, מה זה כל העניין של לצאת עם ההיא, לצאת עם ההיא, אני מכיר את זה מהכסות. אבל אתה מבין שזה כלום, זה כמו לתפוס אוויר כל הזמן, תופס אוויר. וזה משהו ש... אתה לא יכול להרגיש אהוב רק על ידי זה שתתחבר למי שנתן לך את היכולת להרגיש. אתה לא יכול לראות על ידי שלא תתחבר למי שנתן לך את העיניים. אתה מבין? זה כמו מטריקס. הסרט מטריקס זה סרט שראיתי אותו לדעתי הכי הרבה פעמים. וואלה. בטח, אני מושפע ממנו קשה. ותחשוב, הוא מין פרפרזה למשל המערה של אפלטון, זה מה שאומרים. נכון. אגב, אני גם למדתי פילוסופיה, ואני תמיד ידעתי שיש איזה אור כזה, ואני לא מצליח לחוות אותו. לא מצליח, נוזל לי בין הידיים. מה במטריקס? מה שמעניין? אז המטריקס שאתה כל הזמן חי, וברגע שאתה עושה, אתה מוריד את זה, אתה עוקר את זה, שולפים אותך, חיים זה זיפט חביבי, זה קשה, אבל אין מה לעשות. ברגע הזה במטריקס שהוא אומר לו עם הגלולה, המשפט שהוא אומר לו, אתה יכול ללכת פה לדלת הזאת, אבל אתה יודע בדיוק לאן היא מובילה. עשית את זה כבר המון פעמים, ואתה יכול לקחת את הדלת השנייה. נכון? וההוא שבכלל רוצה לחזור, ההוא שמו סייפר, הוא אומר, עזוב אחי, אני רוצה שהסטייק הזה, כמה שהוא מזויף, תביא לי אותו. לפעמים אני מרגיש כך. ברור, גם אני מרגיש ככה, אבל אני ירדתי ברביט הול. כי אני החלטתי, ואתה יודע כמה זמן לקח לי להחליט על זה? תחשוב, אדם בן 38-9, הוא מקריס את כל התפיסות שלו בחיים, איזה... זה לא 7 לאוקטובר, זה לא אסון התאומים, זה הירושימה. אבל, בני אתה היום לידיתיך, בוא, אתה יודע, שבת ראשונה, כמו זו שתהיה מחר, אני הייתי בטוח שהטריפ הזה לא ייגמר, והוא לא נגמר. עכשיו, זה לא שאני באורות, אני פתאום מתחיל להרגיש קשר. יש בורא לעולם, אני בקשר איתו. השם נתן לי את התורה ואת המצוות להתקשר איתו כל יום. בכוס שאני שותה ומברך, בתפילת מנחה שעכשיו הייתי, בערבית, בהכנות לשבת, בנרות, בקשר שלי עם אשתי, בהגדרות של הקשר. בחוץ זה נראה גבולות, בפנים, אתה לא מבין, זה התבנית שהכי מחזיקה אור. עכשיו, הייתי פעם בהרצאה
אצל ססון היה לו מסעדה בקריית שמונה. קראו לזה הודולה. חזרנו מהודו כזה. וגם התחלנו לחזור בתשובה. אז הוא אמר, נפתח מסעדה לסטודנטים. מסעדה כזה עם אוכל הודי. לחבר'ה בקריית שמונה. ונביא הרצאות. אז הוא אמר לי, בוא תדבר. דיברתי מזרח תיכון וזה, זה היה ביום של השרפה בכרמל, עד שהגעתי, חיכו לי הסטודנטים, היה מדהים. טוב, נגמר ההרצאה, אני הולך למטבח לאכול קצת איזה, אתה יודע, איזה אוכל הודי. בא אליי מישהו, אומר לי, אני יכול לשאול אותך שאלה? אמרתי לו, כן. הוא אומר, אפשר לשאול אותך איך זה לחזור בתשובה? אמרתי לו, אתה יודע, זה לא קשור לנושא ההרצאה, אבל אמרתי לו, תשמע, אני יכול להגיד לך דבר אחד, לבוא לעולם הזה בלי לחוש את זה, בלי לחוות את זה, פספוס. נגמר הסיפור. אחרי שנתיים, אני בבתיים במעיין, אני רואה איזה ילד יפה כזה עם פעות, הוא אומר לי, מה העניינים? הוא אומר, מה קורה, אחי, מאיפה? הוא אומר, אתה לא זוכר אותי? לא. זוכר בתל חי את הזה? זה אני. אמרתי לו, וואלה, אחי, יש לך פעות, אני רק כמו הרב שלי. הוא אומר, תשמע, החלטתי לנסות את זה. ולפני כמה חודשים הייתי בסיום, הוא עשה סיום ליקוטי הלכות, ויש לו ילדים, והוא גר בבת עין, והוא מחייך, והוא שמח, וקשה לו, אבל הוא עשה בחירה. למה? כי לעבור את העולם הזה בלי לטעום רבי נחמן קורא לזה היין ההונגרי. זה היין הכי טוב בעולם. עכשיו, הוא מספר רבי נחמן על מישהו שפעם שכרו אותו להיות סבל, אמרו לו, תעמיס את היין, חביות יין, ואמרו לו, תיזהר, זה יין הונגרי, זה היין הכי טוב בעולם. אמיס, בסוף אמרו לו, מה השכר? הוא אומר, אתה יודע, עזבו שכר, תנו לי קצת לטעום מהיין הזה. הוא אומר, אתה יודע מה, יאללה, סבבה, מוזגים לך כוס, מזגו לו כוס, הוא מברך, שותה, וואו, איזה יין. נגמר, חלפה שנה, שנתיים, הוא נכנס לאיזה בר, הוא רואה חבר'ה, אומרים, יאללה חבר'ה, פותחים פה יין הונגרי. זהרו, זה יין יקר, הוא אומר להם, תקשיבו חבר'ה, תנו לי לטעום, אני אגיד לכם אם זה יין הונגרי או לא. הוא אומר, מי אתה? אומר, אני טעמתי. הוא לקחתי טעם, שותה, אומר להם, חבר'ה, זה זיוף. הוא אומר, מי אתה? אומר להם, מי שטעם יין הונגרי, לא יכול לפספס אף פעם. די, נגעתי, נסעתי. וככה אתה מרגיש. כן. היין ההונגרי שלנו זה ברית המילה, אחי. זה לא היין ההונגרי שתינו אחר כך. זה ההפכה של הסיפור. אתה טעמת את זה, אתה היית בבטן אמך, אתה היית אהוב. בבטן אמך אתה ראית את התורה, בבטן אמך אתה היית שיא הרוחניות, לא היית צריך אפילו לנגוס אוכל, הכל זרם. ויצאנו לעולם הזה, ואז אומרים לך, אחי, קח צדה לדרך. אתה אומר לו, אני אסתדר לבד. וואו. השאלה שלי, אתה לא מבין כמה פעמים אומרים לי בעקבות הפודקאסט, כי אני שומע המון אנשים שמדברים איתי דברים מהכיוון הזה, אומרים לי שלא מאמינים איך אני עדיין לא חוזר, אני בתשובה. תשמע, אחרי מה שפייגלין עשה לך זה כבר היה... כן, ממש, הפך אותי. לא, תדע שאי אפשר לקחת ליהודי שני דברים. אני יודע זה בתור כזה שמדבר תשובה. לא בחירה ולא לטוע אשליות. אם אני אתע לך אשליות שאם אתה תחזור בתשובה אתה תהיה מדהים וזה, אתה לא תחזיק את זה. אל תלך על האשליות, ואל תלך על זה שיקחו לך את הבחירה. אתה מבין? בגלל זה יש סדנאות שמוכיחים לך שיש אלוהים מאיזה מצגת מפץ, ואז אתה אומר, טוב, מה עכשיו? אתה צריך שהלב שלך ירגיש את החוסר בקדוש ברוך הוא. והמציאות הדיגיטלית היא המאיץ הכי גדול להרגשת החוסר הזה. וואו, מעניין. בטח. המחלה הכי גדולה בעולם זה הבדידות. אני כל הזמן אהבתי להיות עם חברים ומוקע, ואני רוצה להיות אהוב, כל אחד רוצה להיות אהוב. ומה אתה כל הזמן חושב? ששונאים אותך. כמה בלמצוא אבל את... אז איך לא חזרת בתשובה? זהו, אני אישית, א', יש פה מרכיב של בדיוק המטריקס שאתה מדבר עליו. ואתה בשלב של ה... אני לא משוכנע שהמטריקס שלי... שהוא קיים. שהוא הבורא. אני חושב, אני כרגע בתחושה הפוכה. מה זה משנה איך אתה קורא לזה? כן. תקרא לזה הלב העליון, או ה-Master of the Universe. תקרא לזה God Almighty. מה זה משנה? גם אני תמיד... אבל אז יש בזה, בא עם הקבלה של איך אתה קורא לזה, בא עם זה מלא הלכות מסוימות. קודם כל, זה חייב... אתה לא תוכל לעשות את זה אם אין לך קבלה בלב. אבל גם קבלה בלב לא יכולה להיות אם אין לב פתוח. ולב פתוח זה עניין שאו שהמציאות מביאה לך לב פתוח, או שהמציאות דוחקת אותך. איך יצאו אלה מהמנהרות? חטופינו הגיבורים. וקיץ סיגל אומר, אני רוצה קידוש. מה זה קשור? איך הוא מברך מזונות? למה? כי כשאתה קלו, אין לך ברירה, המציאות שלנו נוחה. אז נו, יאללה, מה, דבר איתי קדוש ברוך הוא בסיבוב הבא. שינו את הגב לקיר. כן, אתה אומר, בוא לבתיים, תראה חזרות בתשובה.
לידי מתפלל בחור שהוא נווט קרב, שאמר לקדוש ברוך הוא, טיל בלבנון נ"מ, אם אני יורד אני חוזר, בום, בן יחיד לניצול שואה, נגמר. הבן אדם... יש לי הסיפור, הרקע שלי הוא שבעצם סבא שלי היה איש חרדי, היה משפחה חרדית. מה אתה אומר? הלך עליך. כן. הלך עליך. אבל מה קרה שם? זה שהוא בעצם נספו בשואה, שני ההורים שלו ו11 אחיו. הוא היחיד שהלך בניגוד להוראת הרבי, שאמר שהיהדות מצווה עליהם להישאר שם. והוא אמר, לא אכפת לי ממנו כלום. עלה לישראל, ואתה יודע, גם כן בקומדיית טעויות כזאת, ונהיה אתאיסט מוחלט. אני מבין את זה, זה המפגש שלו. כן. אבל זה לא מפגש שנגמר, זה כולה, זה מערכת יחסים, אני מבין את זה לגמרי. אל תשכח, זה גם במטריקס, אתה מכיר את זה שהגיע מטריקס 2, אז כולם חשבו, וזה סתם היה מרד של הצוללות. שכל המפקדי צוללות אמרו, ואז הם אמרו, בואו נשרף פקודה. לזיון. אז אמרו, לא, אסור סירוב פקודה. אז מישהו אמר, אל תשכחו שכולנו פה מסירוב פקודה. אנחנו פה מסירוב פקודה. זאת אומרת, זה היה הגלגול של סבא שלך לסרב פקודה. בוא נגיד ככה, יהודי, כתוב עזים שבאומות, בגדול תמיד יש את עזוב אותי. אם אין עזוב אותי, אין קבל אותי. לא סתם בעלי תשובה שירדו לתחתיות, זה קפיץ. ירדת, פוינג, אתה תטוס. אם תהיה רציני, זה מה שאלו את אבא שלי, תגיד, למה זה קרה לצבי? אז הוא אומר, הוא נסע מהר על האופנוע. תראה איזה דימוי, זה מה, הוא לקח הכי קיצוני, הוא יפגוש. המצב הכי קיצוני יביא אותך לקפיץ שיחזיר אותך. וסבא הגיע למצב שהוא לא יכול לעשות שקר בנפשו. וכל הסיפור של הרב עם האחים באו להיות את התפורה שלו, בסיפור שלו עם הקדוש ברוך הוא מלכתחילה. כן. זה מלכתחילה סיפור אהבה. אבל אני כן רואה את החלק של בעצם הדורי, 3,000 שנה שבתוכו יש את החלק הזה, ואני רואה גם את עצמי בתוך זה. ברור. חד משמעית. הנה, תראה, את הספר הזה הדפסנו בקריית גת, בבית דפוס ענק, אורדה. ואז באתי כזה לעשות את הצילום, שזה יוצא מפס הייצור וזה, ובא אליי מישהו, כזה מנכ"ל המפעל, כיפה. אז הוא אומר לי, אני מתחזק מהשיעורים שלך. עכשיו, אם הוא אומר את זה, אז כנראה הוא בעל תשובה. אם הוא חזרת בתשובה, הוא אומר, כן, בוא תשמע את הסיפור שלי. אני גדלתי אבא ניצול שואה. גדלנו בבת ים, חולון, וכל פעם הייתי אומר לו, אבא, כולם הולכים לבית כנסת, הוא אומר, אין אלוהים בבית כנסת, אין אלוהים בשואה, אין אלוהים, אלוהים עזב אותנו בשואה. הסיפור הזה שלה, נולד לי, התחתנתי, נולדה לי בת, ולא תכננו להיכנס להיריון, ואשתי הייתה בהיריון, ונולד לי בן. התקשרתי לאבא, אמרתי לו, אבא, נולד לי בן. הוא אמר, יש אלוהים, אנחנו מנצחנו את הנאצים. היה הסנדק שלו ונפטר אחרי שבוע. אתה מבין? יש התקוטטות אישית עם הקדוש ברוך הוא, שהיא ילדותית והיא כל כך טבעית, זה אבא ובן. ויש גם חישוב אחר. הוא ידע. הוא רצה להגיד לקדוש ברוך הוא, תן לי רק את הסימן, לא יודע בהתחשבות, אבל שכבר בא הנכד, אמר לו, יש אלוהים. הוא אומר לי, רק מהמחזה הזה אני חזרתי בתשובה. ואבא נפטר אחרי שבוע. זאת אומרת, בעצם כל החיים שלו, מה אמר לקדוש ברוך הוא? זרוק לי איזה מילה, זרוק לי איזה סימן. הקדוש ברוך הוא אומר לו, בוא נתחיל מחדש. התשובה, לשוב להשם, זה דבר שנברא לפני העולם. זו תנועה בנפש ותנועה בנשמה, שהיא בכלל עוד לפני שנבראו פה הקירות האלה והעולם. איזה דבר מקסים זה. אביתר בנאי, יש לו שיר, אני לא יודע אם אתה מכיר, אהבה רחמן, אחד השירים היפים שלו, שהוא מגדיר את זה כלרוץ וליפול לזרועותיו של אהבה רחמן. זה האמונה. אי אפשר בלי ליפול. רבנו אומר, רבי נחמן אומר, הירידה היא תכלית העלייה. מה זאת אומרת? זה לא ירידה לצורך עלייה, אתה לא יורד לירושלים בקסטל כדי לעלות, לא. ירדת, עלית. איך? ירדתי, עליתי? אם אתה יורד, ואתה זוכר שיש בינינו ברית, אז לאן שלא תרד, אתה רק תעלה אחר כך. וואו. אם תחזיק חזק את הירידה, היא עלייה. זה בדיוק כמו שאמרתי לך על המדינה הזו. כן, בדיוק. אנחנו נחזיק חזק, בלי קשר למונחים של ניצחון. אנחנו מחזיקים יפה. אתה תראה איזה בום של כלכלה, וילודה, ואור יהיה פה. אני אומר לך, תראה, אני כבר רואה את היהודים כבר על הקווים, רעיונות, תראה מה קורה. אני שומע רעיונות מאנשים על דברים שצריכים להיות, לא משנה, אני רוצה לבנות עסק, עכשיו אני עם כל זה פתחתי את כל הרשתות שלי, ורעיונות, וקורסים, וכל יום אני שומע עוד ועוד רעיונות. האם הייתי יכול לכתוב את הספר הזה בלי המלחמה? מה פתאום? אני כבר בקורונה חשבתי לפרוש. והיום, איזה עולמות נפתחים?
מתי אתה התחלת פודקאסטים? בדיוק חצי שנה לפני המלחמה. לפני. כן. יפה, משהו דחף אותך, והמלחמה אחרת נתן לך עוד בוסט. העיפה אותי. אין מה לעשות, הירידה היא תכלית העלייה. איך אתה רואה את זה באמת לעם ישראל כזה? במה שאומר... תשמע, עם ישראל הוא בתשובה, זה בכלל אין לי ספק, אין לי ספק. תבין, עליי הצביעו כאלה שאמרו שזה לא יקרה בחיים לבן אדם הזה. זה אחד שבאמת הוא ואלוהים עשו הסכמה לעזוב אחד את השני, לא היה קרב. רק מי שקרוב אליי יכול להבין מה זה אדם שלא החליט שהוא לא יתחתן בחיים, מרוב שהוא אוהב את עצמו, מרוב שהוא אוהב את הבדידות. החלטת שלא תתחתן? כן, לא רציתי, וסרבתי כל הזמן. למה? למה? למה להביא ילדים? למה? מה ענייני פה? ענייני זה אני. תבין, היום שמסתובבים סביבי 8 ילדים, אז אתה יודע מה זה? זה ערעור תשובה זה לאנשים שהיו סביבי. הם מבינים את גודל השינוי. אבל זה כל כך טבעי לנשמה שלי, לשוב חזרה ולהגיד לך, וואלה אחי, אני בבית. שאני, ברוך השם, יוצא להתבודד, אני אומר, עם כמה שקשה לי, לא הייתי רוצה להיות בשום מקום אחר. לא בחול, ולא בתאילנד, ולא בהודו, ולא עם עץ קוקוס, ולא עם שום מקום. אני רוצה פה. זה הרגע הכי מדהים שלי כאן, עכשיו. וזה הרגע שבו אני בוחר להיות שמח. למרות שיש לי את כל הסיבות לא להיות שמח, זה לא קשור. וזה מה שאתה רואה שקורה לכולנו בעצם. זה קורה לכל עם ישראל, נשמה. אני אומר לך, אחי. עכשיו, אי אפשר לגוע בבחירה, אי אפשר להאיץ יהודי, אי אפשר להגיד לו, יאללה, אין יאללה פה, יאללה לאן? זה המסע שלך, אחי. עכשיו, כל השאלה, אני ידעתי את זה, שיום לפני שאני אעזוב את העולם, אני ידע שיש קדוש ברוך הוא, זה ברור לי. אז אני אעשה איתו שולם. אז זה קרה קצת קודם. וואו, ולא בהקשר הזה של חזרה בתשובה. עם ישראל, אבל אתה רואה, תראה את תנועת התשובה של חב"ד, תראה את תנועת התשובה של ברסלב, של רבי נחמן, הנה עוד מעט אומן ראש השנה. בוא פעם לאומן ראש השנה, אני הייתי שם בתור יוגיסט. תראה מה זה 50,000 איש במסיבה הכי טובה בעולם, שלא נוגעים שם בכלום, אלא רק באמונה. אחת החוויות הכי חזקות בהקשר הזה שהייתי אי פעם, זה להיות בבית כנסת הגדול במאה שערים. אני לא יודע אם אי פעם יצא לך להיות שם, אני הייתי בפנים בשישי. וואי, מה ביטיש? מה זה? אני לא זוכר את השם שם, אתה לא מבין מה הולך שם, לא ראיתי כזו סגידה בחיים שלי לכלום, לא ראיתי כזה טירוף אנושי ברמה, אבל באמת... זה הרים אותך? או דחר? לא, זה הרים אותי, לא הרגשתי חלק מזה, אבל הרגשתי כמו כאילו לראות משהו... עוצמתי שלא יצא לי לראות, באמת, וזה מטורף. אבל אני רוצה ברשותך לקחת את זה לכיוון לא רק חזרה בתשובה דתית, אלא ברמה העממית לאומית של ארץ ישראל הנוכחית. מה אתה חושב שקורה ברמה הזאת לעם שלנו בעתיד הקרוב? כי כן יש תנועה לכיוון הדת. גם אם היא דמוגרפית, אבל זה מה שקורה פה במדינה. לא, בסדר, אוקיי, אז מה, תראה. החיבור בין ישראל ליהדות מתעצם. אני חושב שכולם מעדכנים תוכנה, מכל הצדדים. מצד אחד, היהדות מעדכנת תוכנה, כי זה היופי שהקדוש ברוך הוא נתן לתורה, שהיא endless, שהיא בלי סוף, שהיא תמיד מוצאת את עצמה במצב הנוכחי. מצד שני, מה שקורה בישראליות, שאני יכול לדבר על זה יותר, כי אני בעצם יציר הישראליות, שזה כמו שהייתי שומע את השירים האלה או בגלגלץ, או בפעם, אני לא שמעתי גלגלץ איזה 20 שנה, אבל שהיה יום זיכרון, או כאלה שירים נוגים פעם היה לפני שבת בגלגלץ, אני לא יודע אם זה היום, סבבה. והיה מתעורר בי איזה געגוע. כן. אז לאט לאט שאתה יותר מדבר עם הנפש שלך, ואתה מכיר את עצמך, ואתה יותר רוחני, אתה מתחיל לקבל מושג למה אתה מתגעגע. והיה לי זה תמיד בישראליות, ואני חושב שהישראליות היא מלכתחילה בגעגוע. אתה מבין מה אני אומר? היא כאילו פה, היא כאילו נקמת המדינה והציונות והמדינה ואחלה, כן. אבל משהו חסר, אוטופי. והנה זה החיבור. היהדות מביאה לישראליות את החלום שהיא לא יודעת להתקדם אליו, ולא יודעת לספר אותו לעצמה. וזה החתיכה החסרה של האידיליה. והאידיליה הזו היא אידיליה של, וואלה, יש השם, אנחנו יהודים, לא אוהבים אותנו בעולם, טוב לנו עם זה. זה כאילו מעגל שהיינו צריכים לצאת מהגלות, ועוד לדע לעשות זה בארץ ישראל.
זה משהו מאוד עדין, אתה לא יכול לכפות אותו, אבל אני בטוח שכולם מרגישים את זה. כולם מרגישים את החוסר. רבי נחמן מספר על אבדת בת מלך, זה בת מלך קטנה שיש בתוכנו, זה הנשמה שהיא עבדה. אז אתה אומר, רגע, למה היה לך עיבוד? מה קרה? לא, האבדה זה לא תקלה בתסריט. זה היה התסריט. התסריט שלך צריך להביא אותה. כל החיים שלנו אנחנו מחפשים את זה, את האהבה. מה זה אהבה? זה פשוט מילה למשהו של זה. כן, יש את זה. יש את זה כל יום. איפה? בבית כנסת. כמה זה אבל חלק מניהול מדינה? זאת אומרת שזה נהיה חלק מהגורמים העליונים. עכשיו זה בקצוות, אז אתה אומר, וואו, אז מה היו שאומרים, מדינת הלכה, זה הרב יניג? לא צריך. אני לא שיניתי את אופן סיקורי את המזרח התיכון מאז שחזרתי בתשובה. מצד שני, זה שאני מאמין, אני מצליח לראות בצד השני מלא דברים שאני לא יכול להאמין. העורך של תוכנית הארביסטים זו עד גלוז, שהוא ביים את הריאליטים הכי לא צנועים, בוא נגיד, הרווק וכאלה. כן. והוא חזר בתשובה, והוא עשה את הסדרות האלה. היום יש לו זקן ופאות בגודל של רב, ואתה פשוט רואה כמה העבודה שלו היא נהייתה מדהימה עם השנים, והוא 30 שנה בטלוויזיה. אני גם בטלוויזיה, נשארתי בערוץ 13, אותו דבר, כיפה לא ראו אותה איזה 6-7 שנים עד ששמתי אותה. לא ידעו בכלל. ניהלתי אורח חיים דתי עם הקפדה של חרדי, ובטלוויזיה ככה הייתי. למה? מבושה? מה? מאיזה סיבה? גם מבושה, גם מחוסר, מפחד. מפחד. יש לי חבר טוב שחזרתי בתשובה, אלוף משנה, מפקד שתי טייסות קרב, אחד הטייסים הכי מאותרים, שאומר שמה זה קרבות אוויר, מה זה הפצצות בסוריה, מלבוא ככה לטייסת להגיד בוקר טוב. אתה יודע מה זה, אחי? זה משקל של הדבר הזה? ומצד אחד, אין איזה היום, הטרס הזה. זה קשה, כי אנחנו תבועים מה? אני כמוהו. כן, אם אתה בשלב הזה, אז כנראה קשה לכם הכיפה, אז תוריד, אחי. תכשיר את הלב לדבר הזה. ואז, בום, יום אחד ככה, וכתב, וזה וזה. עשיתי את זה תוך כדי עבודה. מה קרה לקריירה שלי מאז התשובה? תבדוק לבד. פתאום כל החושים מתחדדים. למה? אתה כבר משחק במגרש של הקדוש ברוך הוא. אתה לא משחק בחצר מאחורה. מעניין אם זה יקרה לי גם. תשמע, אני לא יכול להגיד לך ולהמליץ לך, כי אני אגע לך בבחירה, כי זה מצב רגיש, אבל אני יכול להגיד לך שבלי לנסות, כמו שאמרתי לו, בלי לנסות את זה, זה יתפספס. זה לא יהיה נכון מבחינת דניאל דושי לדניאל דושי. אתה מבין? ליעלום שקיבלת. ואם תבוא תגיד לי, וואלה, אחי, בדקתי ואני מסתדר בלי, אז סבבה, אחי. העניין הוא שבשביל לבדוק צריך איזה כמה שנים. נכון. לי לקח 3 שנים של בדיקה. כן. תבין, הייתי הולך לקבלות שבת, מחביא את האוטו, רואה, בודק, הכל, בודק, ובסוף, שותק, ורק כשהודיתי, אמרתי, יאללה, חבר'ה, תביא את הנייר, אני חותם. אני מתחתן עם מיד עכשיו, מה שהשם מזמן לי, שבת, משפחה, ילדים, חתונה, תביא. וואו. אני חושב שאיזה מטאפורה יפה לישראל עצמה, מה שאתה תיארת עם הכיפה שהסתרת אותה בשנים הראשונות. יפה הבלורית והתואר. ירצו לא ירצו, גדלה להם כיפה על הראש. כן. ואתה יודע מה? וואו, זה משפט. והיום יש כיפות מכל סוגים. אני גר ביישוב של בעלי תשובה, כל הצבעים והכובעים וגם בלי. מה זה משנה? זה מנהג, זה נראות, זה יראת שמיים. אתה יודע כמה דברים חשובים עוד קודם? קודם כל, כבד אביך ואת אמך. זה. עזוב אותי עכשיו, אני אוהב את ההורים שלי. מה, אני צריך שהתורה שלי תגיד לי את זה? כן, כי לפעמים לא בא לי לאהוב אותם, ובדיוק שם היא באה. זה דברים עצומים שנכתבו כהוראות הפעלה שלך, ולא לעשות את זה, זה לפספס את זה. מה אכפת לך לנסות? שמה? ושלא ייגעו בך, אל תיתן לא לקחת בחירה. לא יכול לקחת בחירה. זהו. וואו, זה עובר. אני אשלח לך איזה ספר, תקרא, קוראים סיפורי מעשיות, זה די מטריקס. זה סיפורים כמו שר הטבעות. של רבי נחמן. 13, את המעשייה 13, אם אתה יכול להבין אותה על אבקות וחומות של מים עם חיצי רעל, כל מיני דברים לא קשורים לדת. סיפורי מעשיות על נשר גדול ועל תחרות מי זוכר אחורה הכי הרבה, כל מיני דברים כאלה. כן.
תקרא, תראה מה קורה. רבי נחמן. ברמת העומק והספרות והזה, אני מתעניין בדברים האלה מאוד ממנו. אז קיבלת ממני סיפורי מעשיות, מעבר לקומיקס של השקט לפני המבול, שפה אתה גם... זה מתחיל בסיפור של רבי נחמן, על מלך שהלך לאיבוד במהלך ציד, יצאו לציד, ופתאום יורד גשם, מבול, לא מבול אלא קצת מבול, והמלך רואה שכל העוזרים שלו ברחו לו, הוא לבד ביער. אז מה המלך אומר? הצילו. באיזשהו מצב, המלך של העולם צועק הצילו. איפה האהבה שהבטחנו לו? ופה ככה מתחילה המעשייה. שהמבול הוא בעצם טורף הכל. זה המבול. והוא גם מיישר את הכל. עכשיו, מה מספר רבי נחמן? מי הציל את המלך בסוף? הוא הלך ביער לבד עם הסוס שלו, וראה איזו נקודת אור קטנה בבית. דפק בדלת, פותח לו איזה כפרי. מה לעזור לך? הוא אומר לו, אני יהודי, אני צריך עזרה. הוא אומר לו, בוא אחי. מוריד לו את הבגדים הרטובים, שם לו בגדים של כפרי, שם לו מרק, מושיב אותו ליד האח. המלך כל העניין נרדם, ישן, שנה מתוקה. בבוקר באים השומרים, איפה זה המלך? תביא אותו. אז כפרי אומר, זה המלך? הכרחתי אותו. אמר להם המלך לשומרים שלו, אתם לא הצלתם אותי. היהודי הכפרי הזה. בסופו של דבר אומר רבי נחמן, הגאולה תבוא על ידי אנשים פשוטים, פשטות ותמימות. אומרי התהילים, מקווה הטוב, לא חוכמס, פשטות ותמימות. בגלל זה פה, כי זה מה שבעצם חסר במה שדיברנו מקודם, היוהרה. תראה מה כתבתי פה, אם אתה יודע, הקדמה לילדים. כתבתי הקדמה לילדים שאני אהבתי ספרי ריגול בתור ילד, ובוודאי שמעתם את המילה קונספציה, מצב שמשהו יקרה, שאתה מאמין שהיא תפעל כמו שאתה מתכנן, אבל זה לא קורה. הסיפור שכתבנו וציירנו לכם הוא סיפור אמיתי. הוא סיפור של אמונה בעצמנו. שילד יאמין שיש לו חושים יותר טוב מרונן בר. אין מה לעשות. אפשר לקחת את זה לילדים. ובהבטחת הקדוש ברוך הוא לעמו, אני מקווה שהסיפור יעודד אתכם לחשוב תמיד מעט אחרת, ולתת מקום למחשבות ולתחושות שמרגישים בבטן, ותשמרו על הארץ, זה בוודאי יעזור לכם. אתה מבין? האמונה באמת זה בעצמך. כי הקדוש ברוך הוא נמצא בך. וואו. טוב, יש עוד משהו שאתה היית רוצה שנגיד? לא יודע, אם יש את הגלולה הכחולה והזה, אז... ברור. אני רק רוצה לקוות לטוב, אני רוצה קודם כל להודות לך על ההקשבה, כי הקשבה זה דבר עצום. ושאתה מקשיב לי וגרמת לי לדבר, תמיד שמח להיות. אני תמיד חושב אתה יודע, רבי נחמן אומר, אני אסיים רק עם זה, שתכלית הידיעה שלא נדע, אבל הולכים בדרך לידע. ולכן אני חושב שגם הספר וה-I24 והרביסטים, זה לא מספיק, זה קהילה, זה הוובינר, זה הרצאות, זה כל הזמן להגיד, אני רוצה לדעת יותר, כי אני מאמין שאפשר אחרת. ואני כאן כדי לעשות את זה, זה כנראה השליחות שלי. לגמרי, יש לך באמת, בוא נגיד, רק וובינר שאנחנו נקשר פה ולמטה, באמת... כן, זו הרצאה, מין וובינר פתוח, כל מי שרוצה לשמוע על הניצחון שדיברנו, איך מנצחים ג'יהאד, ואחר כך מי שירצה להמשיך למפגשים השבועים בקהילה, אהלן וסהלן, יש גם לוח הרצאות, יש פודקאסט עם דניאל דושי, שהוא כבוד גדול, ואני חושב שאתה עושה גם עבודה נפלאה, כי בנסיעות שאני שומע את הפודקאסטים שלך, אני רואה שבעצם ההקשבה שלך מביאה להבנה, שאין פה התלהמות ומרגישים נוח. ממש תודה. תודה אחרי. תודה גם שהגעת. תודה שיש שבת שלום ובשורות טובות לכל עם ישראל, והחזרת החטופים והחלמת הפצועים. אמן. תודה.